יותר, הפודקאסטים של ישראל. היי בנות, ברוכות הבאות לפרק נוסף של שיחת בנות. הפרק היום בחסות אוניברסיטת אריאל, הרי כולנו חלמנו מגיל צעיר על מה שנהיה, אחת חלמה להיות רופאה, אחת פסיכולוגית, אחת מדענית, אחת חזאית. אז יום פתוח באוניברסיטת אריאל זה הרגע שבו העתיד שלכן מתחיל להתגשם. באוניברסיטת אריאל יש מגוון, פקולטות ומסלולים, וכל מי שמתעניינת בלימודים אקדמיים מוזמנת להגיע ליום הפתוח ב-17 לפברואר, ולראות מקרוב את החוויה של הסטודנטים בקמפוס. להכיר את המרצים, לשאול שאלות ולהתכונן לחיים הסטודנטיאליים שלכן. וגם מי שמגיע ליום הפתוח מקבלת הנחה בדמי הרישום. אני באמת רוצה להגיד לכם שאני ממש זוכרת את תקופתי כסטודנטית. אני אשכרה משלמת עכשיו כדי לחזור לזה. למדתי תואר ראשון בתקשורת והיום אני עושה ממש את מה שאני אוהבת. גם בפרונט וגם בבק אני מבינה הכל מהכל. הלימודים רק שיפרו את היכולות ואת הידע שלי. אז אם גם אתן רוצות לבנות לעצמכן עתיד אקדמי בשילוב של כיף וחוויה סטודנטיאלית אוניברסיטת אריאל, יום פתוח 17 לשני, ועכשיו לפרק שלנו. היום הזמנתי לכאן את הכתבת הנועזת, שנוגעת בנושא שלא לכולן נוח לדבר עליו. אני מדברת על כתבת המיניות והיחסים של עיתון הארץ לשעבר, את היית לשעבר, שירלי גל! שלום, איזה כיף להיות פה! איזה כיף לי שאת פה! וואו, וואו! האמת, אני חייבת להגיד שהחבר'ה כאן בעוד יותר, החבר'ה כאן באולפן, אמרו לי, דנית, את חייבת את שירלי אצלך בפודקאסט, ומהכמה שניות האלה שהיינו בחוץ עכשיו ביחד, ומהשיחה שלנו של אתמול, אמרתי, אוקיי, היא כאילו דפנטלי חייבת להיות בפודקאסט. הנה אני כאן. אז הנה את כאן, תציגי את עצמך למאזינות שלנו. ובכן, האמת שעד לפני חודש הייתי אומרת שאני כתבת את הסקס והמיניות של הארץ. כן. אבל... התפטרתי. אוקיי. אז את כבר לא. אז אני במשבר זהות, אני לא יודעת, אני בין עבודות. אל תשקרי, את לא במשבר זהות. אתמול אמרתי שאת כותבת רומנים רומנטיים. זה נכון, זה נכון. כן, מה זה אומר כותבת רומנים רומנטיים? אני פותחת את הוורד, וכותבת את רומן ממש כותבת אותם. מה, כאילו סטייל הלוויה הלוחמת? איך את מכירה את הספר הזה? וואו. הגזמת, אני קראתי את כל הסדרה, למה אני חיה בלי אנטוני, אני במשבר, אני סיימתי את זה. בואי. עכשיו הוציאה... מה? ספר, סדרה חדשה? בסדר, זה לא הלוויה הלוחמת והאריה האגדי. זה לא אותו דבר. שלא תעבוד עלינו. בואי. הבנתי. אז לא, אז אני עם קצת פחות אולי סקס בתוך הזה, אלא יותר בקומדיה רומנטית. מעניין. אבל כן, כן, כן. ובת כמה את? מה, לא שואלים את זה? מה? גיא, מה אתה שואל? יש כאן שתיקה רועמת? יש קטע מדהים בזאת וזאת, שזאת הסדרה אולי הכי טובה הישראלית שהיה פעם זה. אוי, אין כמוהם. שסיפור זה, אם זה נכון, שהיא שואלת את זה מישהי ממש מבוגרת בת כמה, את מה זה מולכות החוצה, אתה נתווכח. אבל את לא ממש מבוגרת. בואי, לא יושבת כאלה. אני ב-36, אבל זה מוזר שאת שואלת. למה? כי גיא פתאום אמר, היא נראית לי צעירה בעשור, ואמרתי, אני רוצה שתדפיס את זה, אני חושב שאני בת 26. לא, אבל גם לי את נראית צעירה. גם לי את נראית צעירה, ותחשבי שהמאזינות שלנו לא רואות אותך, הן רק שומעות אותך, אז חשוב לי גם שהם ידמיינו את הדמות. כן, את הדמות, אני בת 36. אז בת 46, סתם. עכשיו, ב-23 בינואר. יא! מזל טוב! חיי. אז את מזל גדי? לא. מזל דלי? דלי. וזה מאוד ניכר. כן? וואי, אני סתם שאלתי, אני הכי לא מבינה בדברים האלה בעולם. באמת? כן. אני אגיד לך למה הייתי מבסוטה ממך אתמול. למה? כי אני הסתכלתי, אני לא נמצאת בכל האינסטגרמות וזה, אבל אני אתמול הסתכלתי במיוחד כדי לעשות הכנה לראיון. כן. ואני ראיתי שאת מדברת על נסיגת מרקורי. כן. אחותי אסטרולוגיה זה אמיתי. לא, רגע, את הנסיגה אני דפנטלי מרגישה. אני על ה-F5. שלא תיתי. אבל הנה, עכשיו אמרת לי כאילו דלי, אז אני לא באמת יודעת מה זה דלי. אני יודעת את המזל שלי ואני יודעת את המזל של ברק, אבל כאילו אני עכשיו לא יודעת זה. ואת בזוגיות? אני לא בזוגיות. לא בזוגיות. עם מישהו? או רק מישהו, האמת. אם מישהו מעוניין, שיר לי כאן. לגמרי מחפשת. לגמרי מחפשת. תרגיש מאוד בנוח. אז איך חיי הרווקות? שמעי. זה עוזר לך לקריירה? חיי הרווקות שלך? זה לא עוזר לי לקריירה, מכיוון שאני כבר לא מדברת כל כך על עצמי בכתבות, כשבשנתיים האחרונות, אני אגיד לך משהו, לפני 5 שנים אני התחלתי לכתוב טור שקוראים לו המסע לאורגזמה הנשית. אוקיי. שבו ממש דיברתי על עצמי, והלכתי וניסיתי כל מיני דברים, כלומר, מה היה הרעיון?
כי מה ראיתי, דנית? ראיתי שהיום השיח על סקס בישראל, ב-2018 לפחות, היה או גבוהה גבוהה, כמו מיני סקסולוגים וזה שלא מעניינים. נכון. כאילו, לא לא מעניינים, אבל מעניינים במידה מסוימת. כן. או משהו נורא סליז כזה, את יודעת, ראיתי פעם כותרת במאקו, מחקר חדש מצא, זרע מונע דיכאון. אני זוכרת את הכותרת הזו. ואז נכנס למחקר, אני אומר, לא דובים, לא היה אוקיי. כן, כאילו ניסו כזה להביא את השיח הזה בצורת כל מיני כאלה, כותרות קצת הזויות, בול. למה שאני רוצה להיות עלילת מין? מה, כאילו זהו, נגמרו לי הדברים? מה, החלום להיות עלילת מין? ואז מה, ואז החלטת שאת לוקחת את זה? ואז אמרתי, אני עכשיו אקרא את המחקרים ברצינות. כי אני בכלל, את יודעת, אני הגעתי מתחום אחר לגמרי, הייתי כזה, הייתי בחמן תלפיות, כזה 8200, יש לי שני תארים, במינה עסקים אוניברסיטה העברית, כזה ניהלתי אסטרטגיה, כזה הייתי שם, כזה באזורים הכי רחוקים, ואז אמרתי, אוקיי, מה אני יודעת לעשות? אני יודעת לקרוא מחקרים. אוקיי. זה לפחות משהו שאני כן יודעת. סברתי ניסיון בידע. יודעת לסכם במרקרים. יודעת לסכם. אני אקח מחקרים, אני אנסה אותם על עצמי ואני אדווח. על השטח. אבל איך הגעת לדיווח? זאת אומרת, איך פתאום נהיית כתבת של התחום? שאלה מאוד טובה. כן. אני אענה. כן. לא בכוונה, בטעות. בטעות. כל הדברים הכי טובים קורים בטעות. זה משהו שאני למדתי. מה שקרה זה שאני כותבת רומן רומנטי מאז שאני זוכרת את עצמי, אבל יום אחד הזמנתי ויברטור. מחברת טעות באינטרנט, שזה באמת טעות לעשות, וזה היה באיזה 500 שקל, משהו כזה מוגזם. חברת טעות? חברת טעות. אני חשבתי שככה קוראים לאתר, טעות, לא הבנתי. אני חושבת שהם צריכים לשנות את השם. ואני נמצאת שם, ואני אומרת להם, תקשיבו חברים, הוויברטור הגיע תקול. הם אומרים לי, הוא לא הגיע לתקול, את לא יודעת להשתמש בו, ואני אומר להם, תקשיבו. בואו. אני יודעת להשתמש בו. יש משהו שאני יודעת. הוא תקול. הוא תקול. והם לא רצו לממש את האחריות וזה, ואז בדיוק באיזה רצף של אירועים, העורכת בארץ אמרה לי, בגלל שהיא שמעה שאני כותבת רומנים רומנטיים, אז היא אומרת לי, אז אולי תכתבי טור על סקס? אמרתי לה, נועה, אני כותבת טור על סקס, אם את נותנת לי להשחיר. אשכרה. את חברת הטעות. את חברת הטעות של הוויברטורים. אני הולכת להשחיר אותם. ועד היום לא השחרתי אותם. מה? למה? כי אמרתי, הם בנו לי קריירה. בזכותם בעצם. בזכותם. כן. אני לא אשחיר אותם. בזכות התקלה. וזהו, וככה קרה, אבל... זה נורא מצחיק איך שדברים מתגלגלים. זה שלא לומר הזוי. כן. אז היה, תקשיבי. מצחיק על גבול המוזר. כן, אבל כל הדברים הטובים בחיים קורים ככה, אתה חושבת? נכון. כאילו, הטעויות הקטנות, בטעות הזה, קטע. זה קטע. ואז בעצם, מה, החלטת ש... ואז כתבתי שנתיים את המסע לאורגזמה הנשית. זאת הייתה כאילו הכתבה הראשונה שלך, זאת אומרת, זה הפרויקט הראשון? זה הפרויקט. כן. זה היה 15 פרקים, שבהם ממש הלכתי, ואמרתי, אוקיי, הנקודה הזאת עושים ככה, הנקודה הזאת עושים ככה, ופתאום ראיתי נשים מתחילות להגיב, בצורה מטורפת, שכאילו, את יודעת, שולחים לי דברים, את לימדתי אותי איך לגמור, לפני זה לא גמרתי בחיים, הגעתי לאורגזמה, אמרתי, אוקיי, יש פה משהו, ואז הארץ ראו כי טוב, אמרו, בואי למשרה מלאה. אמרתי, יודעים מה? יאללה, עוזבת את התארים שלי. בואו נחגוג. בואו נחגוג את זה, בואו נחגוג את האורגזמות. בואו נבלה. וזה מה שקרה. ומצאת קולגות מתייעצים איתך בתחום? אין לי קולגות בתחום. איזה קולגות יש לי? לא, כאילו, לא, אני מדברת נגיד במערכת הארץ, סתם, כתבים אחרים. מה, אם הם מתייעצים איתי על סקס? כאילו, מעניין אותי אם... נרמול של השיח שקורה כיום, האם הוא קורה רק ברשת? זאת אומרת, כשלא רואים את הפנים, ושאת יכולה להסתתר מול המקלדת, או שבאמת אנשים כבר יותר חופשיים לדבר על זה? אני אגיד לך משהו, אני חושבת שאני לא בן אדם לשאול, ואני אסביר למה. אוקיי. כי ברגע שאני כותבת כתבות שהן נורא אישיות על מה אני עושה, כן. אנשים מרשים לעצמם לשאול אותי כל מיני שאלות שהן חורגות מה... אבל גם פנים מול פנים? פנים מול פנים. בואי אחותי, אני הייתי לא מזמן, אני לא אשכח את זה בחיים, בהשקה של משהו בתיאטרון, ביה, לא חשוב, בהשקה של איזה הצייה. פתאום בא אליי איזה דוד, בין איזה, לא יודעת בין כמה. אוקיי. יכול להיות אבא שלי כזה, בסדר, משהו כזה, והוא אומר לי, אני חושב שלאשתי יש ויברטור. וואו, זאת ידיעה מרעישה. וואט, ואני כאילו מסתכל, ואני כזה יושבת. אוקיי, אוקיי, ואת יודעת, ובתוך הראש שלי רצים, כאילו, מה הוא אומר לי בעצם? מה הוא מנסה לזה? ולמה? הוא פונה אליי? ולמה הוא פונה אליי? אימא'לה, ואת יודעת, אני כזה יושבת שם. ומה אמרת? הוא רוצה לדבר על זה? אני לא יודע, כנראה שיש לה. למה? לכל אישה יש ויברטור? אני לא חושבת, אני חושבת שאם גבר בא למישהי שהוא לא מכיר, כן. עם המשפט הזה, אני חושבת שזה יושב לו על הלב, ואני חושבת שהוא מרגיש משהו. אוקיי, ומה הוא הרגיש באותה... כנראה שהוא הרגיש שלאשתו יש ויברטור. כנראה, או שהוא לא מספק אותה. לא? אולי הוא רצה כאילו... אני חושבת שהנגזרת של זה, האם אני מספיק גבר? האם זה הולך להחליף אותי? זהו, ואולי הוא רצה שאת תגידי לו, זה בסדר, כאילו לכולנו, זה לא קשור אליך. כן.
כאילו. אני לא חושבת שלכולם יש. לא, גם לדעתי, לי נגיד אין. דנית, זה חבל מאוד. זהו, למה? בוא נדבר על זה. כאילו, למה זה צריך כאילו להיות מאסט? אני יצאתי בקמפיין בארץ. כל אם ובת רוכשות ויברטור לקראת שבת. אני באמת מאמינה בזה. כל אם ובת. מאמינה בזה. באמת. אני מתה על הסלוגן. שלי. מאוד אוהבת. שלי. שאלה אם יש... ואולי צריך לתת פה איזה קוד קופון, מי שרוצה. אולי שיר לי ויברטור אסתר. אני ככה, יש את ה... שיר לי ויברטור. יש את הזה שמזהה אותך בטלפונים. כן. אני הסתכלתי יום אחד, כמות האנשים שקוראים לי שיר לי ויברטור. יו, שיר לי אימא, אני בטוחה. עברתי כל כך הרבה בחיים, ובסוף... בסוף זה שיר לי ויברטו. זה הייעוד שלי. איך ההורים שלך קוראים לך? מקבלת באהבה. לוקחת. בכל מקרה, שמעי, אני אגיד לך מה הויברטור עשה לי. אוקיי. שזה גם כחלק מהמסע שלך לאורגזמה? לא, זה קרה עוד הרבה לפני. אוקיי. ואני חושבת שזה חלק ממש שגרם לי לצאת ב... כן, שמעי, אני מדברת על הדברים, כי אני מדברת על כל דבר, מפוליטיקה ועד סקס, אני לא רואה... תמיד היית ככה, אבל פתוחה לשיח. לגמרי. אוקיי. כאילו, באופן... אני לא... אם יש משהו שאני לא אוהבת, זה להסתיר דברים. כאילו, לא לדבר על כל מיני נושאים. כאילו, יאללה, יש פה נושא, בוא נדבר עליו, את יודעת, כאילו, מה ההבדל בין לדבר על סקס, לדבר על אוכל, לדבר על הצגה שראיתי, לא, זה כאילו ברמה שנגיד, קנית את הוויברטור הראשון שלך ובאת לחברות שלך ואמרת, קניתי ויברטור? לא, אבל קניתי את הויברטור הראשון שלי. אוקיי. כאילו, זה היה נון אישו כזה. הבנתי. זה היה ברמה הזאת. הבנתי. ומה שהויברטור הזה גרם לי, זה להבין שאני בכלל יכולה לגמור. ואני חושבת שיש הרבה מאוד נשים שחושבות שהן לא יכולות לגמור. ואני חושבת שברגע ש... וזה קשור, אפשר לדבר על זה, את יודעת? ברור. ברגע שאני מישהו, אני זוכרת ממש שאני בשנות ה-20 המוקדמות שלי, שהייתי עם הפרטנר בביתה, וכל הזמן הייתי כל כך בלחץ לספק אותו, ואת יודעת, ורציתי שזה לא ייקח לי יותר מדי זמן, כי הוא מסתכל עליי, וכזה הוא מצפה שאני אגמור, אז כזה, אוקיי, מה עושים, כזה, ואז כל מיני זייפתי כזה אורגזמות, שזה טעות הראשונה בספר, ואת יודעת, ואז מה שקרה עם הויברטור, זה קודם כל שהיה לי כמה זמן שאני רוצה, כי גם הייתי סטודנטית. ואת עם עצמך גם, כן. כאילו, בין מבחן למבחן. זה, כאילו, כן, בדיוק. ואת שולטת בסיטואציה. בול, ואני גם מגלה ולומדת את עצמי. מה עושה לי טוב? מה עושה לי נעים? מה זה? ואיפה? האם את הדגן? האם מחדירה? האם... וברגע שהתחלתי לעונן ולגמור ולהבין שאני יכולה לגמור, אז גם יכולתי ללכת לפרטנרים שלי ולגמור יחד איתם. כאילו, וכל הדבר הזה פתח אצלי. כי כאילו, אימנת את עצמך? כאילו, מה קרה? אני הבנתי שאני בכלל מסוגלת. אוקיי, אבל אם הפרטנר הוא לא פרטנר טוב, והוא לא עוזר לך להגיע לזה, אז כאילו... אם הפרטנר הוא לא פרטנר טוב, את הופכת אותו לפרטנר טוב, או שאת נפרדת מהפרטנר. אוקיי, וואו. לא, כי תשמעי, היה לי פעם חבר שמאוד התרכז באורגזמות של עצמו. כאילו, היה מאוד מרוכז בעצמו. ואז אמרתי לו, שומע רגע? גם אני פה. היי, היי. רוצה לדבר על זה שנייה? כאילו, מה קורה בזה? ואז הבנתי שזה בכלל מגיע מזה חרדה. כאילו, להראות לי שהוא מסוגל לגמור. מבינה? וזה דברים שאנחנו כאילו לא קולטות או לא רואות אותם, ואז ברגע שאנחנו שואלות באופן הכי נעים, כן, כאילו הכי מקבל, פתוח הכי זה, גם. כן, כאילו, אבל גם, כמו שאני, באמת, כמו שאני מדברת איתך על לא יודעת מה, כאילו, כמו שמדברים על כל נושא שבעולם, ולא כן. הופכים את זה לאיזה אישו מטורף, וזה, אז פתאום אומר, תקשיבי, אני מרוכז בזה, כי אני מרגיש צורך כאילו, שזה יקרה, כאילו, לשמור על ה... ואני אומרת לו, שומע רגע, גם אם אתה לא תגמור, אני לא חושב שאתה פחות גבר. כן. אתה יודע מה הופך אותך לגבר? זה שלא אתה גבר. לגמרי. וככה אתה מזדהה. לגמרי. אבל גם יש את ההנחה הזו שכאילו גבר תמיד חייב לגמור בסקס, ואישה לא. זה כל כך, את יודעת, ובגלל זה אולי הם בסטרס. כי... הם בסטרס משוגע, ואנחנו לא רואות אותם. אנחנו, יש היום, אני ממש רואה את זה בשיח, אנחנו לא מבינות אותם, והם לא מבינים אותנו הרבה פעמים. ואני חושבת שברגע שאין שיחה, והרי לא לימדו אותנו לדבר על סקס. נכון. ממש, אנחנו לא יודעות איך לנהל את השיחה הזאת עם הפרטנר. נכון, עכשיו, מעניין עכשיו אם במערכת החינוך כן שמים על זה דגש. נגיד כשאני למדתי ממש לא דיברו על זה. ממש לא היה. לא. נכון, ואז מה שקרה, היו לי כמה כתבות על חינוך מיני ובני נוער, והדבר הזה, בנוסף לעבודה של הלובי וכל מיני גופים מדהימים, גרמו לזה שיהיה לראשונה השנה תקציב לחינוך מיני. אוקיי. אולי הדבר הזה יתבטל, אבל לראשונה משקיעים 5 מיליון שקלים בחינוך מיני. אבל החינוך המיני יהיה, לנו יש פוט ולהם יש זה, או שהחינוך המיני יהיה שיח? אני חושבת שזה לא ביום. מעניין. אני חושבת שזה לא ביום. אני גם, באמת, סורי לצערי, חושבת שזה לא יקרה התקציב הזה. כן. אוף, עצוב מאוד. כן, יש לי מה להגיד.
את מוזמנת להגיד. לא, אני מוטרדת. אני חושבת שכל אדם בר דעת צריך להסתכל על מה שקורה. את צידה להתבונן במציאות נכוחה ולהבין שאנחנו במצב לא טוב. כאילו לי ממש עצוב בכלל שזה עולה לשיח ציבורי, ושאנשים ושבני נוער בכלל קולטים שנושא כזה בכלל אמור לעמוד לדיון ציבורי. זה מה שמפחיד אותי, את מבינה? כאילו איך זה כבר לא לגיטימי בחיים שלנו? איך פתאום זה עולה? בול. זה מה שקצת מנחיץ אותי. אבל, אז מה עוד גילית, כאילו, דיברת על הוויברטור, שזה מדהים, ואנחנו גם נחזור לזה. אבל אני רוצה לדעת באמת, כאילו, מה גילית במחקר הזה של האורגזמה? כי את יודעת למה? כי הרי אני תמיד פותחת שאלות לעוקבות שלי, ומבקשת מהן לשאול שאלות. 90% מהשאלות, אחותי, זה על איך אני גומרת, איך אני יודעת אם אני גומרת, אני לא מצליחה לגמור, אני לא מצליחה לגמור מחדירה. זה... אני רוצה להגיד משהו על גמירה מחדירה. כן. טוב שהעלית את זה. אוקיי. במשך שנים, הודהד איזה נתון, שרק רבע מהנשים גומרות, מהנשים, כאילו נשים, גומרות מחדירה. כן. וזה נתון שקרי רצח. אה, באמת? כן. שמבוסס על מחקר, שבו בא מחקר עצמו, הראו ש-89% מהנשים גומרות מחדירה. גמרו מתישהו אי פעם בחיים שלה מחדירה. אוקיי. זאת אומרת, 9 מכל 10 נשים בוודאות יכולות לגמור מחדירה. יכולות. יכולות. לא בטוח שהן גמרו, אני יכולות... לא. בטוח שהן גמרו פעם אחת לפחות בחיים שלהם. הבנתי. מה זה 25% האלה? זה נשים שכל פעם באקט מיני גומרות מחדירה. יופי להם, כופי להם, כאילו, אני לא גומרת בכל שכל אקט. שכל פעם. הבנתי. והנתון הזה פשוט חלחל אלינו, אנשים. עכשיו, מה הקטע? של כאילו אנחנו לא אמורות לגמור מחדירה. אנחנו לא אמורות, ואז אנחנו גם לא מנסות. נכון. כי אנחנו חושבות שאנחנו לא יכולות. טוב, נו, רק רבע מהאנשים, כל הכבוד להם. ואז בעצם כאילו אנחנו מניחות את זה על הפורפליי, או על האקט הזה של, את יודעת, אוראלי יותר. אנחנו לא דורשות גם לגמור. אנחנו לא דורשות את זה. עכשיו, כשאני אומרת לדרוש, אני לא באה לבן הזוג שלי ואני אומרת לו, שומע רגע, אני דורשת ממך, אני אומרת. כן, אני גומרת ואתה לא. ביי. היי, פלישה. זה לא הסיפור הרי, אבל אני כן, כשאני בתוך האקט, אני מכוונת לשם, והוא גם יודע לכוון לשם, ואני גם מכוונת לזה שהוא יגמור, ושנעשה זה לזו וזו לזה טוב, נכון? כן. כאילו מין כזה. עכשיו, ברגע שאני יוצאת מנקודת הנחה שאני בכלל לא יכולה לגמור מחדירה, אני אפילו לא אנסה. נכון. כאילו, אני אבין מראש את זה הקטע שלו. כן, את תתזכי רק ב... לשרת את הגמירה שלו. כן, ויאללה, ותן בראש. תנוחת הג'וק המת, מה זה תנוחת הג'וק המת? המיסיונרית הפתוחה. כן. יאללה, נו, בוא, תעשה את הקטע שלך, תשאיר את השיר, תרקוד את הריקוד, בוא נתקדם, כאילו. כזה. יו. מבינה? ו... זה הבעיה, שמאכילים אותנו בפייק ניוז. אז בואי תאכילי אותנו את עכשיו, באמת ניוז. כל מי שרוצה לגמור חדירה, אני אגיד לך איך אני למדתי לגמור מחדירה. איך? סיפור אמיתי קצת מביך. כן. אוקיי, אנחנו כאן. אני קראתי לאישה. אוקיי. לפני 200,000 שנה. כשעוד זה היה ב... זה עדיין בקשיח כזה לאישה, עדיין מוכרים את ה... כשזה היה בכזה, אצל אמא שלי בבית כזה, את יודעת, שזה עיתון. היה... עיתון. היה פעם משהו כזה. ושם היה כתוב, אני לא אשכח, לימדו שם איך משפריצות. אוקיי. ואז הם דיברו כאילו על כל התהליך וזה וזה וזה, וכאילו, אני לא בדיוק זוכר מה היה כתוב שם, אבל אני הבנתי שבכלל אפשר להשפריץ. ואז מה קרה? קניתי דילדו. אוקיי. אמרתי, אוקיי. ואת כמה היית אגב? 20 ומשהו. אוקיי. ואז אמרתי לעצמי, אוקיי, אם הוויברטור לימד אותי לגמור מהדגדגן, כן. אני אקנה דילדו, וכך אני אלמד לגמור מחדירה, ואני אנסה את השפרצות האלה שמדברים עליהן. מה ההבדל בין ויברטור לדילדו, מי שלא יודעת? ויברטור זה הרוטט, כן. ודילדו הוא לא רוטט, הוא פשוט נראה כמו, נראה כמו זין, יענו. פין. הרעיון הוא להחדיר אותו, כאילו. הוא לא רוטט, הוא פשוט כאילו איבר מין. הוא מה שהוא. כן. הוא מה שהוא. ואז אמרתי, אוקיי, ואז נשכבתי על המיטה, אמרתי, עכשיו אני טיפוס סופר הישגי. אוקיי. זה לא עולה פה, כי אני נשמעת כתבת סקס. לא, את נשמעת דווקא מאוד הישגית, מאמי. אני על הדבר, אני על הדבר, וכשאני מחליטה, אני אומרת, יאללה, וזה, ושם השם נעשה ונצליח. אז שכבתי על המיטה, אמרתי, יאללה, אני עכשיו הולכת לגמור ולהשפריץ, כי ככה זה, והלכתי כמו איזה מניואל כזה, עם מה שהם אמרו. ממש מדריך למשתמש. אני עכשיו הולכת, כן. לפני שהייתי, אחרי הצבא שלי, עברתי איזה סיבוב שם בצבא וזה, ואז ראיתי צון חצי שנה. מה? באיטליה ובאנגליה. מה, כן. רואת צון? ולפני זה למדתי קונדיטוריה. אני קונדיטורית סוג אחד, שזה הסוג היחיד שיש בישראל. אני יכולה כאילו ללכת עכשיו לבית חולים, להיות בקונדיטוריה שם. אשכרה.
באלוהים. ואני הייתי קונדיטורית. אבל רגע, אבל יותר מעניין אותי הוראת צון. אז בית הקונדיטורית, היית רואת צון. אחותי. מה זה? את לא מבינה מה זה עושה לנפש. אבל איזה חיות את ראית? כבשים, איזה מה שהיה, באתי עם שימה שימה אלבני, הייתי בכזה באיטליה. את רצינית איתי? באלוהים. באתי. 4 בבוקר, 5 בבוקר, וכזה, את יודעת, אני בשוק. וזה, אנחנו הולכים. רגע, וזה שאת מארץ קנען, נתן לך יתרון? בראייה קנען? כלום לא נתן לי. כלום? לא, אני גדלתי בנהריה, אחותי. את עדיין בארץ קנען. את מבינה, זה לא בדיוק במדשאות הגליל העליון, זה לא שם. אני בוכה מהזיפור. אני ראיתי צום. יו, אני בוכה. וקונדיטורית, כאילו, מה הקשר? אוקיי. הייתי לא רע בזה בכלל. וואו. כן, כינסתי את העזים, זה היה לחברות. יאללה, קדימה. אחריי. ככה זה היה. זה גדול. ומהקונדיטוריה, מה שלקחתי, אני חושבת שמראש הגעתי לקונדיטוריה, אני טיפוס שמאוד טוב, אני טובה בלמלא הנחיות. אוקיי. כותבים ככה, אני עושה ככה. כאילו, אם זה כתוב בספר, אז אני עושה את מה שכתוב בספר. כן. לא יוצאת מה... לא. אני, אם יש מתכון, אני הולכת לפי המתכון. האמת שגם אני ככה, אבל רק בבישול, כי אחרת לא יוצא לי כלום. אז אני ממליצה ללכת ככה גם באזורים של השפרצות, כי זה וואלה עבד. ואז מה שעשיתי, אני לקחתי את הדילדו, שכבתי על המיטה, ואני עשיתי בדיוק את מה שהם אומרים. אוקיי. כאילו, גמרתי מהדגדגן, הייתי מאוד מגורה, עברתי לחדירה, עצמים הזה, וזה עבד. אני מקווה שכולן כאן בנות 18 פלוס. גיא, שים לנו על זה ביפים. זה הטריגר. אני בוכה. זיון עצמי. אבל הדבר הזה עבד, הדבר הזה עבד, וכאילו, אוקיי, יש ידע בעולם, אפשר להשתמש בו, אפשר לקחת אותו אלינו. וברגע שהבנתי שאני יודעת לגמור מחדירה, ובאותה תקופה הייתי בטוחה שאני יחידת סגולה, כי אני זכרתי שרק רבע מנה שזה, אמרתי... בוא נע, אני חלק מהרבע! מי עושה עליי מחקר? גשו! כן, גשו עליי! אני אענה! אני נגעו ונגע בי אלוהים! נגע בי, השמש נגעה בי! יואו, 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 יואו. יש לי סקיל פה, שאני משאפת אותו, אני עושה לו עכשיו. וואו, זה היה מדהים. ואז מהרגע הזה, אז הבנתי, אוקיי, אני יודעת לגמור מחדירה, אז למה שאני לא אגמור עם הפרטנרים שלי מחדירה? כן. ואז גמרתי גם עם הפרטנרים שלי מחדירה. אבל זה, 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 אני מניחה שגם זה היה תהליך. כן. זאת אומרת, לימוד עצמי של לגמור מחדירה, כן. עם דילדו, זה לא אותו דבר נכון. ללימוד. אני אגיד לך למה, אני אגיד לך מה הגאפ בעיניי, כן. שכדי לגמור מחדירה אני צריכה קודם לגמור מדגדגן. אוקיי. כאילו, אני צריכה להיות נורא מגורה ונורא בעניין ונורא זה... ועם פרטנר, אני, בשנות ה-20 שלי, הייתי עדיין בלא נעים לי. לא נעים לי לקחת את הזמן, כן, צריכה הרבה זמן, וזה, וזה, וזה. גם לפעמים לא נעים לנו שהם ירדו לנו. נכון. זה גם חלק מהאישו. זה אישו רציני. יש נשים שמאוד מתביישות מזה. נכון. לכן אני ממליצה להכניס את הוויברטור למיטה הזוגית. אה, כן? ברור. אוקיי. מה, זה קצר תהליכים, מהנה תהליכים, הכל תהליכים שם אני עוברת. כן, זהו, את מדברת כאן על קיצור תהליכים, ומה שתיארת מקודם, שקודם כל צריכה לגמור מדגדגן ואז מחדירה, את מדברת כאן על סקס שהוא יחסית כאילו ארוך? לוקחת זמן. אנחנו רואות, את יודעת, בכל המחקרים, שככל שאת מעריכה את הסקס, שוב, מה זה מעריכה? אני לא יודעת לך פה על סשן של 3 שעות, לא שזה רק. אז על כמה זמן? אבל ממש מראים שהמספר כאילו, זה חצי שעה עד שעה, שאת מקדישה לזה, כי הרי מה קורה, דנית? בואי נספר לך מה קורה. כן. כי אני, באמת, 5 שנים כבר, אני קמה בבוקר, מדברת עם אנשים על חיי המין שלהם. כן. אני כאילו, זה דבר מטורף, זה דבר מטורף. את קמה בבוקר, ואנשים גם באים אלייך בזה, כמו הבחור הזה, הדוד. לגמרי, מה קורה? שמת לעצמך כותרת. ומספרים לך דברים. ויש תסריט מיני קבוע אצל זוגות, וזה קורה בערך, עד שנה, עד סוף הזה, כאילו שפתאום מתיישרים על איזה תסריט מיני, שאז כל זוג והדינמיקה שלו, אבל בגדול, באים, מתנשקים קצת, את יודעת, קצת חזה, קצת זה, קצת עקוז, מה שלא יהיה, ואז חודרים, כל הסיפור הזה נמשך בערך 11 דקות. משהו כזה, 11-13 דקות. עד שגורים? כאילו, מהרגע שמתחילים את כל הדבר, עד שמסיימים. עכשיו, אני לא מדברת על הרגע הזה שבו הוא לוקח אותך לצימר, כן, ואז יש יותר זמן. כן. אבל מסגרת החיים, ויש ילדים, ויש זה, ויש זה, אז פחות או יותר יש תסריט מיני קבוע, נכון? כל זוג, אתה יודעת, קצת נשיקות בצוואר, קצת זה, קרה, מפה, משם, כן. לוקח, אוסף, חוזר, כזה, 11 דקות, 13 דקות, זה פחות או יותר הזה. והמספר, הממש כאילו שמדברים עליו במחקרים, שזה כאילו הגביע הקדוש, זה בין 30 שעה לשעה. וברגע שיש לך באמת את הזמן, 30 שעה עד שעה, את יודעת, את נוגעת, את מעריכה, את מגלה אזורים מרוגנים חדשים, וגם צריך להגיד,
מה שנעים לנו היום, זה לאו דווקא מה שיהיה נעים לנו מחר. נכון. כאילו, וזה כל הזמן גילוי חדש, אבל ברצף הזה של החיים, כשאת עם פרטנר קבוע, אתם לא בדיוק לוקחים את הזמן, ואת אומרת, אוקיי, נכון. אולי אני אגלה בך עוד אזורי. אבל בגלל זה אני אומרת, שאת מדברת כאן על מצב נורא, כאילו, זה נורא אידיליה, כאילו, את יודעת, יש זוגות עם ילדים, יש זוגות שעובדים, יש... חצי שעה, שעה, זה... זה הרבה זמן. זה הרבה. במיוחד כשהמיטה כזאת מפתה בקטע של לישון בה. נכון, אז כאילו, למה בעצם אנחנו צריכים להקדיש את החצי שעה, שעה? כי זה לוקח לנו זמן. לא, אבל מה זה נותן לנו? כן. מה היתרונות של זה? שמי, אני אגיד לך מה שגרה לא נותנת לנו. שגרה זה דבר מבאס, שגורם, שהוא פשוט מקדם את השחיקה הרבה יותר מהר. כן. עכשיו, אני אגיד לך משהו. אני הולכת לחדר כושר כל יום. לא כל יום, אבל נגיד את זה למיקרופון, אני הולכת כל יום. גם אני כל יום פעמיים ביום. פעמיים ביום שלוש. פעמים שלוש. שועטת על ההליכון, רצה. לגמרי, אני גם סופר אירובי. אני שם, אני שם. לא, אני הולכת אבל לחדר כושר. ואני לא רוצה ללכת לחדר כושר. אני לא נהנית מלכת לחדר כושר. וואי, את כל כך אני. אני לפעמים אפילו סובלת. כן. מה העניין הזה? זה בסדר, גם אני. אני אגיד לך מתי אני הכי לא רוצה ללכת לחדר כושר, כשיש גשם בחוץ, ונוח לי על הספה, ואני התחביב המרכזי שלי זה לשבת על הספה שלי. כן, ולא לקום פשוט. ולא לקום. לגמרי. לעולם. לעולם. עוד ככה. ודאי אני הכי אוהבת לעשות, אני אוהבת לגלול בנטפליקס. אני שמה את נטפליקס, ואין לי טלוויזיה, כאילו, כי אני לא מחוברת לכל הזה, אבל יש לי נטפליקס. אני גוללת, גוללת, גוללת. ולא בוחרת כלום. כן, שראיתי טריילרים וקראתי זה, אני מבחינת מסופקת. לגמרי. לא הצעם שלי. זה כמו שאת מסופקת, רק מהוויברטור. ממש. ולא מהחדירה. אז לא בא לי לצאת לחדר כושר, אבל אני יוצאת לחדר כושר. את יודעת למה? כדי שאני אוכל, בסוף עונה של זרה, לקנות את הבגדים שאני רוצה לקנות. וגם כדי להרגיש טוב עם עצמך. וגם כדי להרגיש טוב עם עצמי. נכון. כן. לכן אני חושבת שמי. האם אני חיה באיזשהו אילוז' שבו כל אחת תקדיש עם הפרטנר שלה חצי שעה שעה לזוגיות ואינטימיות מדי לילה? לא. אבל אפילו אם זה יתחיל בפעם בשבוע. אוקיי. פעם בשבועיים. כאילו לעשות משהו שגם קצת יגלה עליו דברים חדשים, וקצת יגלה עלייך דברים חדשים. אולי גם קצת לקחת פאוזה מכל החיים העמוסים והקשים. ולהיות באינטימיות. ועוד דבר שזה חשוב, ולא להיות מרוכזת בגמירה. כלומר, שזה לא יהיה מטרה. מה קורה? אנחנו חיים בעולם קפיטליסטי כזה, נכון? שאנחנו רוצות להשיג דברים. כן. ושיהיה לנו דברים. לטרוף כזה. ואנחנו נורא כזה, הרבה פעמים אופרטיביות כאלה. אוקיי, עכשיו, את יודעת, בשיטה הצהלית כזה, 11 היינו פה, במיטה, 11 חמישה, אתה נוגע לי בכך. כן. אתה תיגע לי פה, פה ופה. רשימת הוראות. כזה עם היד כזה. כן, כמו מורה. עם הלייזר כזה. אלה הנקודות. 7, 7, 7. כזה. ואנחנו לא מתרכזות באינטימיות בגלל זה, וכאילו, ובואי, אקט מיני הוא קודם כל אקט מחבר, ואקט אוהב, ואקט של להיות... זה גם אקט נורא התמסרותי. נכון. זה כאילו אקט נורא חשוף, ולא תמיד אנחנו רוצות להיות בחשיפה הזו. אגב, כאילו גם גברים, כן, אבל סתם, אני מנסה כזה לחשוב על עצמי לפעמים בתקופות שאני קצת יותר כזה, כאילו, לא תמיד עכשיו בא לי להתמסר. את מבינה מה אני אומרת? כן. כאילו... לתת את כל כולי ותעשה בי כרצונך. את מבינה כאילו מה אני אומרת? זה ממש חיבור עצמי. ממש. כאילו... אגב, ובגלל זה גם כשלוקחות את הזמן, ואומרות, אוקיי, המטרה שלנו עכשיו היא לא לגמור. המטרה שלנו להיות ביחד. כן. וזה הזמן שלנו ביחד, אז יש משהו שהוא הרבה יותר פותח. ברגע שעצר מחוץ לדלת את הסיפור הזה שלנו, אני אספר לך סיפור אמיתי. כן. יש הרבה בנות מאוד צעירות שפונות אליי. כן. מאוד צעירות, אני מתכוונת, 18 עד 23. אוקיי. כאילו זה הטווח. אומרות לי, שירלי, אני לא גמרתי מעולם. מה עושות? ואני אומרת להם, חמודה, את בגיל שאת אמורה לסנוג גברים, לחשוב שהם גם, ולהכיר את עצמך, נכון? להיגאל. לשמוע שירים של אלניס של היום, אני לא בקיאה במוזיקה עכשיו, אבל מה שעכשיו עובד אצלכם. דוג'ה קט. כן, משהו כזה, כאילו, הייתי כזה. נכון. ולהיות מדופרסת על זה שאת לא יודעת מה את רוצה לעשות בחיים שלך. נכון. כאילו, את זה הגיל. איזה תקופה מהממת. כן, כאילו, תחגגית, את יודעת, כאילו, תחיי את חייך, מה את בכלל חושבת על גמירה? את לא אמורה לגמור בגיל הזה, את אמורה לסנוע את כולם. זה מה שקורה. מה את עושה? מה את עושה? ואז אני אומרת להם, אחרי שאני אומרת להם, את לא אמורה לגמור, אבל הנה אם את רוצה, קישור לויברטור. ואז מה שקורה זה שאחרי שבוע הם חוזרות, אמרות, גמרתי. ואני אומרת להם, ברור שגמרת, כי אני הורדתי ממך את הלחץ של הגמירה. את יודעת שאת כבר לא צריכה לגמור, אוקיי? זה הנורמלי, זה הנורמלי שאני לא אגמור. כן, אבל אוננות מתחילה בגיל הרבה יותר מוקדם.
ברור, אבל, אבל אני חושבת שכשאנחנו מעוננות עם היד, אז אנחנו לא תמיד גומרות. אוקיי. כאילו, הוא לוקח, את יודעת, זה לוקח... יכול להיות שאנחנו חושבות שאנחנו גומרות, אבל אנחנו לא גומרות? כאילו, לא. אם אנחנו חושבות שאנחנו גומרות, אנחנו גומרות. אוקיי. אני לא יודע, כאילו, שמי, ב-8200 היה לנו אמירה, אם יש ספק, אין ספק. אמירה שמלווה אותנו. אם את חושבת שאת גומרת, את גמרת. סבבה, אוקיי, טוב לדעת. טוב לדעת. כאילו, את מרגישה איזו התפוצצות כזאת, כמו הזה, איזו עוצמתית כזאת, איזו תחושות, כאילו, הבעיה עם אלה שמרגישות שהן לא גומרות, וכאילו, מה דפוק בי? כי מיד אנחנו לוקחות את זה על עצמנו, נכון? בכלל, אנשים, כל דבר שקורה בעולם, משליחות את זה על עצמנו, כן. לא נעים לי, משהו דפוק לי, בי, אני לא טובה, אני לא בסדר, אני לא זה, מהעבודה, ועד המיטה, כאילו זה... נכון. וברגע שאני אומרת להן, לכולן גורף, אתן לא אמורות לגמור בגיל הזה, אבל הנה קישור לויברטור. תרכשו. אין מבלות. אז כאילו זאת עצת הזהב שלך, ויברטור לכל אחת. כן. מה את אומרת? כן. חד משמעית. ולגלות בתוך הקטגוריה הזאת, כי זו קטגוריה מאוד גדולה. מה עושה לך את זה? אין אישה דומה. אם אני, את יודעת, הרבה אומרות לי, מה הטיפ הזהב שלך לסקס, ומחפשות שאני אתן להם, תגיעי בנקודה הזאת והזאת, ותראי ישועות. כן. אז זה לא עובד ככה, כי הגוף שלי והגוף שלך, נהיה לי שני גופים. נכון. ומה שעושה לי נעים, זה לא מה שעושה לך נעים. ולכן הרעיון הוא כל אחת תלך, ותגלה בעצמה את עצמה. אוקיי. איך עושות את זה? מקדישות לעצמנו זמן. ולוקחות את הזמן, ויודעות שזה ייקח זמן, okay. ומתרכזות בלעשות נעים, לא בלגמור. אל תגמרי, מי צריך לגמור? כאילו, את יודעת, לגמור okay. זה עניין של 20 שניות, זה גמירה, גמירה זה כאילו, פעם מישהו שואלת אותי, שלי, אני חושבת שגמרתי, אבל זה היה נורא קצר, אבל זה הגמירה. אחותי, החיים כלבה ואז מתות, זה באמת נורא קצר, נכון. זה נורא קצר, תתרכזי בליהנות מהדרך, זה נורא קצר, אין כאילו, את יודעת, הפיצוץ הזה, זה כאילו עניין של שניות, אז תתרכזי במה שקורה עד, זה מפגר כאילו, את יודעת, לחשוב על המטה, כן. ואת יודעת משהו? אני חושבת שבתקשורת, כאילו, אני הדור שגדל על סקס בעיר גדולה. אוקיי. כאילו זה היה כשאני הייתי זה, ושם דיברו על אורגזמה כאל איזה גבי הקדוש כזה וזה, ואני שנים באמת אכלתי סרט על זה שכאילו אין מצליחות לגמור כל הזמן, ואני יושבת לא, בדירת עולב שותפים שלי. כן. משהו דפוק בי אובייסלי. כן. את יודעת, כאילו, מה זה אורגזמה הזו? ואני הולכת, אני אומרת, כאילו, מה? גם אני הרגשתי ככה שנים, את יודעת, גם אנחנו, החברות וזה, אנחנו כן היינו פתוחות וכן מדברות על זה, אבל מעטות מאיתנו הצליחו להגיע לזה. כן. את מבינה? ומיד מי שמצליחה היא כזה מין... איך עשית את זה? עצרו הכל. לא, אבל אז את גם מפקפקת בה. את כאילו לא מאמינה לה. כן. כזה. כאילו, את אומרת, לא, אין מצב. אין מצב. אין מצב שהגיעה לאורגזמה. לא יכול להיות. ואז כשאת מגיעה, את מבינה שכאילו... כן, כאילו, what the big fucking deal. בול. כאילו, מה קורה? בול. אבל את מדברת גם להכניס ויברטור ליחסים, כאילו, גם עם הגבר. איך בכלל ניגשים לזה ומדברים על זה? שומע רגע? עם הגבר? שמעתי פוד, ובפוד, מי שדיברה, המליצה על להכניס ויברטור לתוך הזה. עכשיו, זה נשמע מצחיק. אבל לא כולן כאלה פתוחות, שירלי, לא כולן. אז מה שאני ממליצה, להשתמש בצד ג' בגלל זה, במיוחד אני אומרת. מה זה צד ג' אני אתקשר לאמא שלי והיא תתקשר? לא, צד ג' זה להגיד, צד ג' זה להגיד, שמעתי בפוד המלצה על כך וכך, לדוגמה, או ראיתי בסדרה ככה, ולעשות את זה כשיח נורמלי לגמרי, את יודעת, באמצע זה. עכשיו, אני אגיד לך משהו. דברים אני מדבר איתך על BDSM, זה מתאים לי גם, כי יש הרבה נשים, אני... BDSM, תסבירי למי שלא מבינה. בכל ה-50 גוונים של הפור. כן, סאדו-מאזו. סטנקים, קשירות וזה וזה. כן. סאדו-מאזו זה התעסקות מאוד ספציפית במתן ולקיחת כאב. זה קיצוני אחות. רגע, BDSM, SM זה סאדו-מאזו, ומה זה ה-BD? זה בונדג', דיסיפלן, סאדו-מאזוכיזם. אוקיי. מה זה השניים הראשונים? מה הפירוש? בונדג' זה קשירות, ודיסציפלין זה כאילו חינוך, משמעת, זה, ההתלדרה, כל דבר זה, בוא ניתן לך ספנק. רובנו, אגב, כולל אני, אנחנו לא בסדומה הזו. נכון. כאילו, אני לא נהנת מכאב, סורי, כאילו... גם אני לא, גם אני. בטוב! פחות לקשור אותי, מאמי, פחות ילדרה, פחות עונש בפינה. פחות. אבל... הרבה מאיתנו, כשאני מדברת הרבה, אני מדברת על 9 מתוך 10 נשים, כן מפנטזות על איזה שהם סוג של יחסי שליטה. כאילו, מה זה יחסי שליטה? זה כאילו ספנק פה ושם. מפנטזות. מפנטזות. זאת אומרת... בערך רבע גם עושות. בראש של, כאילו, ב... בדמיון, לא סתם קריסטיאן גריי מ-50 גוונים של אפור כל כך הצליח. ולא סתם קראת לביאה לוחמת ואמרת, עבד לי. כן.
כאילו, את מבינה? כן. יש שם משהו שהוא כאילו מדהים. שני הסיפורים האלה הם סיפור שליטה. בול. כן. גבר שבא והוא כאילו, אני הגבר, כזה, כן. זורק אותך למיטה, וכאילו, עכשיו אני אשמח כבשלי, ו... יש בינינו, יש בנו משהו כזה, כן? עכשיו אני אגיד, ואז הרבה שואלות אותי, איך אני אומרת לגבר שלי, שזה כאילו נורא פחדות מה, כאילו מה הוא יחשוב וזה. ואז אני תמיד אומרת להם, ואז עוד שנייה אני אחבר את זה לביברטו, את שומעת רגע? הגבר שלך חי בעולם, הגבר שלך צופה בפורנו, שם כל התכנים כאלה, הוא ער ל-50 גוונים של הפור בדיוק כמו שאת ערה, כן. וזה שאת חושבת שזה כזאת פנטזיה מסתורית, אז תדעי שכמו שיש 9 מתוך 10 נשים שרוצות להישלט, יש 9 מתוך 10 גברים שרוצים לשלוט. לגמרי. הדבר הזה יכול לעבוד ביחד. כלומר, הרבה פעמים אנחנו חושבות בתוך הראש שלנו, אוי, מה הוא יחשוב, מה? כשבעצם הוא פנטז בדיוק על אותו דבר. שהוא כאילו גם מת שנבוא ונגיד לו את זה. כן, אולי. לנסות זה. את יודעת, והרבה פעמים הסיפור הזה הוא חוזר תקלות. עכשיו, ויברטור הוא קצת שונה, כי BDSM זה באמת כבר משהו לגמרי מנורמל. כן. את יודעת, מאז 50 גבולים של אפור אנחנו עברנו כאילו עשור, וזה לגמרי, שמעי, אנשים הולכים עם מופנת BDSM. עשור עבר ב-50 גוונים. כן. מ-2011. דבר מדהים. בשוק. דבר מדהים שקרה. אז את יודעת, אז, ואז, כאילו, אני תמיד אומרת, בואי, אתם עושים, את עושה כלים אחרי ארוחת ערב, תזרקי לו, כן, ואני אשמח אם תיתן לי כמה ספנקים במיטה. אני אגיד לך, סבבה. אוקיי. שמי, מה שאנחנו חושבות שזה רק אנחנו חושבות ורואות, לא. הוא חי בעולם. הוא ער לדבר הזה. כאילו, זה לא יפה. כאילו, את אומרת לבוא עליו בגישה נורא כלילה. נורא, כאילו, שמעתי פודקאסט כאילו מגניב שאומרים להכניס ויברטור למיטה, בא לך שננסה. בא לך שננסה. עכשיו, הדבר הזה, אני לא מציעה שזה יהיה כשהוא בדיוק מוריד את הילד ליד הגן. בהחלט. או שאתם בארוחת שישי. כן, כאילו, זה בסדר. ברור שצריך להיות חלק משיח אינטימי וזה. אבל אני חושבת שהיום אנחנו חושבות שגברים לא ערים לכל מיני דברים, כשלמעשה הם לגמרי ערים לדברים האלה, והם לא את יודעת, זה לכל הפחות יתקבל במעניין. כן. או, כן, חשבתי על זה ואני רוצה, ואני לא רוצה. את יודעת מה, זה הגג שהוא יגיע, זה לא הפתיע אותו, רוצה לומר. ברוב המקרים, לא יודעת, אני לא עוברת בית בית וזה, כל אחד מכיר את זה. כן, אני גם לא יודעת, את חושבת שזה כאילו מעורר התנגדות בקשה? זה מעורר התנגדות כי גברים מפחדים שזה מחליף אותם. כאילו, מישר כמו הוא שבא עלייך ואמר לך. הם מפחדים, הם כאילו זה יושב להם על מה, אני לא גבר מספיק, אני לא יכול לגרום לך לגמור. כשמה שהם לא מבינים, שזה עוד פאקינג מכונה. זה לא מחליף אותך, זה לא מנשק אותי בלילה. זה גם לא יכול להחליף. זה לא רואה איתי נטפליקס, זה לא יושב איתי על הספה, זה לא אוכל איתי ארוחת ערב, זה לא מדבר איתי על מה קרה לי. כן. זה מכונה. כן. בדיוק כמו שאם אני אגב אביא לא צעצוע, לא יודעת, טבעת או... וואט פאקינג אבר, לא חשוב, כאילו איזשהו משהו שיתאים לו, אז זה לא יחליף אותי. כן. תמינה, זה כאילו, זה לא, זה שני דברים. ואיך מתמודדים עם זה, נגיד שהבקשה הזו מגיעה מהגבר ואת נורא... כאילו, אני אספר סיטואציה שקרתה למי שאני מכירה, כאילו שהגבר רצה לפלפל את העניין, כאילו, ובא ואמר לה, בואי כאילו נכניס כזה צעצועים וזה, והיא ממש הייתה אנטי. כן. למה? למה את חושבת? אגב, קודם כל, מכל מיני סיבות, צריך לשאול אותה למה הייתה אנטי. כן. בדיוק כמו שאני לא מתיימרת להביא... היא כאילו מבחינתה אמרה, לא, זה מוזר, זה... לג'יט. שמי, בדיוק כמו שאני לא מתיימרת להבין מה גורם לכל אחת לגמור, אני אומרת, זה סך הנקודות שלנו, כן. אפשר לגמור מהם בסך דרכים כאלה, א', ב', וג', ודא', כל אחת הציב את אחרי. גם לכל אחת יש את העניינים שלה, יכול להיות שתהיה מישהי, תהיה בהתנגדות לצעצוע מין, אבל פתוחה לדברים אחרים. צריך להבין. ואני אגיד לך עוד משהו, ברגע שמישהו מבני הזוג נמצא בהתנגדות, אני לא הייתי לוחצת. כן. יש מספיק דברים, המיניות שלנו היא כזאת לונה פארק, משוגע של דברים שאפשר לעשות בה, שלא הייתי כאילו דווקא דוחפת על משהו שהוא, כאילו סבבה, לא זה, אז בוא נמצא משהו אחר, כן. אין בעיה, כאילו בוא נפתח את השיחה, זה מה שחשוב לי, האם אני מכניסה את ויברטור X או את ספנק Y, זה כאילו, זה לא משנה. את בעצם אומרת שמה שחשוב כאן, זה פחות אפילו התוצאה, אלא השיח, בדיוק. השיח על הדבר. לדבר, מה מדליק אותך? מה מדליק אותך? מה הפנטזיות שלך? מה הפנטזיות שלך? כאילו, ובוא, שנייה ננסה. מה שאני לא הייתי עושה, זה נכנסת למצבים של תסריט מיני קבוע, שהופך את השגרה לשוחקת. ואז מה שקורה זה שבאמת, ככל שעובר הזמן, עושים גם פחות סקס, כן. ומתרחקים, כי אנחנו רואות הלימה ברורה בין זוגות שמקיימים יחסי מין בתדירות סבירה ומעלה. מה זה סבירה? כל אחד והעולם שלו, אני לא קובעת, כן? מעניין אותי, אבל מה זה סבירה, ככה, על פי מחקרים? פעם בשבוע ומעלה. פעם בשבוע זה סבירה. זה, כאילו, כן, כאילו, בוא, זה שנמצאים... יש זוגות, אחותי, שלא מקיימים יחסי מין כבר שנים. חיים ביחד באותו הסעוד. אבל איך את רואה את זה? אני מדברים איתי. לא, אבל את אומרת שיש אלימה בין... וזה ממש מראים מחקרים חד משמעית, חד משמעית, שזוגות שמקיימים יותר יחסי מין, הזוגיות שלהם בכלל טובה יותר. מה את אומרת? כי יש יותר אינטימיות ויש יותר קרבה. כי סקס הוא לא רק סקס.
סקס הוא אינטימיות. בול, הוא להסתכל בעיניים, זה שפה. בעיניים, הוא להריח, לאהוב, להתקרב, לחבק, כן. כל מיני. ואני חושבת שכדי לייצר המשכיות של הסקס הזה, אנחנו חייבות לחשוב איך אנחנו מגוונות. כן. בסדר? כאילו לא, אפשר לייצר את אותו תסריט בסדר, ברור לי שגם יש, את יודעת, יש רצוי ויש מצוי. ברור. ברור לי שרוב הזמן אנחנו נעשה את זה באותה הדרך. אבל, מדי פעם, בואו שנייה רגע, את יודעת, ניתן נכניס בראש. לזה כאילו, אז, כן. איזה עצות יש לך? באמת לגוון את העניין. פשוט לדבר. מה הפנטזיות שלך, מה זה? עכשיו, כששואלים מישהו באופן ישיר מה הפנטזיות שלך, זה מפחיד. כי אם מישהו היה בא אליי, פרטנר, את יודעת, של שנים איתי, בסדר? כן. או אפילו לא של שנים, או של חודשים איתי. ואני, שומעת רגע, מה הפנטזיות שלך? הייתי אומר, לא, הפנטזיות שלי, זה שלא תשאל אותי מה הפנטזיות שלי. מה הפנטזיות שלי כרגע, האמת. כי זה לא כל כך נוח לי, נכנס אותי פה לפינה. כן. צריך לדעת לעשות את השיחה הזאת. אבל אבל אני חושבת שאם באים ומדברים על, שומע רגע, שמעתי פוד מגניב. כן. או קראתי רומן רומנטי, או רומן אירוטי, שבו הוא עשה לה ככה וככה. או אפילו בשירות את זה פתוח כזה על ה, את יודעת, לפעמים משאירים את התורים שלי פתוחים כזה, כן. כשהבן זוג זה, פתאום על המסך להשאיר פתוח, אני בוכה. אני לא אומרת רק פתאום את משאירה סרט פורנו פתוח ככה על המסך. או לצפות באיזה סרט פורנו ביחד. יום, אני לא אומרת משהו על אימא סריח. זה דורש רמות פתיחות מטורפות. אני חושבת שלנהל שיחה כזאת, ובצורה טובה וישירה ובריאה, שלא ישר תוקפת עם הפנטזיות שלך, אלא תגיד, יש דברים שהיית רוצה עוד שנעשה ביחד? כאילו כן. בסקס, כזה, בא לך, לא יודעת. ואת יודעת, כשאני אומרת פנטזיות, אנשים מיד הולכים לקינק ואזורים קיצוניים וזה. לא, פנטזיות זה גם כאילו, את רוצה שאני ארד לך בדרך אחרת? כאילו, היה מעניין אותך שנייה אם היינו מנסים, לא, את הייתי שמה קוביית קרח פתאום שלפת אותה בזה. יום, מעניין. או משהו כזה, את מבינה, כאילו כל מיני אקטים שהם פשוטים, שהם לא עכשיו, בואו אני אעשה לך שיברי, את יודעת, כן. קשירות כאלה. פשוט לעשות כאילו משהו שונה ממה שאתם עושים. או בואו נעשה שאנחנו עכשיו נגלה את המפה האירוגנית, כאילו אחד של השנייה. אז בוא תשכב רגע, ואני אנסה לעבור עליך. מה זה אומר המפה הזו? כאילו, לגלות אזורים אירוגנים, אזורים נעימים חדשים בגוף. אז בוא תשכב רגע, ואני אעביר אליך את היד, ותגיד לי איפה נעים לך עוד, כי אני תמיד נוגעת לך, לא יודעת, בפתמות וב... ככה, ובזה זה נגמר. כן. אבל רגע, אולי גם מאחורי הברך נעים לך, או בערך הים הפנימיות, או בחיבורים האלה, את יודעת, בין היד לכתף לזה. כאילו, לא יודעת, בוא שנייה רגע נגלה את זה, בוא נבין. עכשיו, ברור שלא מדי יום אנחנו נלך ונחקור את הזה. כן. אבל בוא נעשה איזה שישי כזה כיף, כשהילדים אצל ההורים, ויש לנו שקט, ואת הבית לעצמנו, וכזה. וזה לא במטרה לגמור, זה במטרה שנייה להבין מה עוד עושה נעים. מבינה? כן. זה. אז, ואז, מתוך הדבר הזה, גם אפשר לחלוק. עכשיו, כשמדברים על פנטזיות, אני תמיד אוהבת להיות הראשון, כאילו, אם מעניין אותי שנייה לשמוע מה הפנטזיות שלו, אז אני אגיד מה הפנטזיה שלי קודם. קודם, לפני שהוא עונה. בול, אני לא, שומע רגע, אז חשבתי. אז שמעתי פוד. אז שמעתי שיש כל מיני, את יודעת, ואז, עכשיו, גם צריך להבין שאני, הפנטזיות שלי, אני אגיד לך את האמת, וזה לא בקטע הזה, הפנטזיות שלי הן די סטנדרטיות. כאילו, לא נעים לי, אני כבר לא, את יודעת, מצפים, איזה כתבת סקס, להיות, אני, אף פעם לא היה לי פנטזיות כאילו זה, אבל אם היה לי, נגיד, פתאום פנטזיה על אורגיה, כן. בסדר, או איזה משהו קיצוני, לא הייתי ישר הולכת, שמי, אני לא מומחית, גם זה צריך לשים פה תלך רציני. אני לא מומחית למערכות יחסים, בסדר, לא למדתי את זה, אני למדתי מנהל עסקים, אני באה מאזורים אחרים לגמרי, באמת. כן. כולה מה שיש לי זה שתי עיניים, שתי אוזניים, והיגיון בריא, אחותי, זהו, באלוהים, זהו. אבל אני, וניסיון. וניסיון של באמת 5 שנים, לשמוע אנשים מדברים על זה. בדיוק. ולקרוא מחקרים. ואני לא הייתי ישר הולכת ל, את יודעת, לא הייתי קופצת למים העמוקים לפני שאני יודעת שנייה לשחות, בסדר? אז לא הייתי באה למישהו, out of the blue, ואמר, שומע רגע, אני רוצה שנעשה אורגיה, והנה פה כתובת ששם עושים. אולי גם הפנטזיות לפעמים גם משתנות תמיד משתנות. מול הפרטנר. תמיד משתנות. כאילו. ולכן אני חושבת שברגע שאנחנו מכניסות לשיח, בוא נגוון, בוא נרענן, בוא ננסה ככה, בוא ננסה ככה, ואז אנחנו יודעות שאנחנו בניסיון כל הזמן, אז את יודעת, זה כבר, מבינה, זה כבר מייצר איזושהי תשתית. לגמרי. כזה. לגמרי. ומה קורה? יש כאן שאלה מעוקבת שהיא שואלת, היא אומרת בעצם שהיא רוצה לקיים יותר יחסים עם בן הזוג, והוא מספיק לו פעם בשבוע. כן. כאילו, איך... השאלה מה זה המספיק? שמי, כשאני שומעת הוא, פער בסנכון... כאילו, הוא אומר, אני מתי שזורם, זורם. כן. כזה. יש פה פער בסנכון. ולשמחתה, יש הרבה מחקר. על פערים בסנכון, שבין מן הזוג. וזה משהו שבאמת אנחנו רואים אותו. עכשיו, אין איזה תשובת בית ספר לדבר הזה. צריך להבין שנייה מאיפה זה נובע. אי, יש לך חשק, יש לה הכל סבבה. אבל שנייה מאיפה מגיע הפעם בשבוע שלו. אחד, יכול להיות שזה באמת, זה מה שמספיק לו. כן. ואז צריך להבין
ואז צריך להיכנס פה הרצון. כמו שאמרתי על החדר כושר, אחותי, אני באמת לא רוצה ללכת לחדר כושר, אבל אני רוצה לעשות את זה בשביל עצמי, כי אני מבינה שזה. ואז צריך להיות איזשהו גשר, כלומר, באיזשהו שלב הוא צריך להגיד, היא צריכה להבהיר לו שזה חשוב, והרבה פעמים אנחנו בכלל לא מבריאות, אנחנו כאילו בתוך הראש שלנו מנהלות דיונים, נכון, הדיאלוגים בתוך הראש שלנו עם עצמנו, מטורף, ואז אנחנו חושבות, איך הוא לא רואה את זה, אני פה עם שלט נאוני מנצנצים בול, בברון, כשאנחנו בכלל לא משדרות את והוא זה, והוא לא מבין שזה עד כדי כך מטריד אותה, לגמרי, כן, כאילו זה יכול להיות משהו שהוא לגמרי מנותק, לגמרי, אז קודם כל צריך להבין, האם היא אמרה לו, תקשיב, זה מפריע לי, כי אני רוצה ממש יותר, אז בוא שנייה נבין, וגם, ואז באמת, מה שאני הייתי מבקש ממנו זה, הלוואי ותרצה, הלוואי ותרצה לעשות את זה, כלומר, לא כי אתה רוצה, אלא כי אתה רואה אותי ומבין שאני צריכה, אז בוא ננסה לעשות את זה עוד פעם. זאת אומרת, כאילו את אומרת, בעצם שהוא צריך לסוג שלה להתאמץ בשבילה עבור הדבר הזה. אני חושבת שיש איזה רצון לשמח, שמי, כמו שאם אני אהיה עם פרטנר קבוע, כן. ואני אוהב אותו, אני אלך איתו להורים שלו ביום שישי, למרות שזה לא, בואי, זה לא החוויה הכי מרנינה שאני יכולה לחשוב עליה ביום שישי בערב, כי אני רוצה לשמח אותו, וכי הוא רוצה, וכי זה. יש המון הקרבה במערכת יחסים. בול, או שהוא נגיד רוצה לצאת עם החברים שלו, שכאילו הם אחלה ואני אוהבת אותם, אבל הם לא החברים שלי, הם החברים שלו. כן. ואני תמיד מרגישה, אבל אני עושה את זה כי הוא בעניין, והוא רוצה, או ללכת איתו לאיזו הופעה שהוא רוצה, את יודעת, שהוא זה כשאני שאת פחות מתחברת. לא מבינה אותה אפילו את הצליל, לא מבינה, אבל אני אלך איתו כי זה הקטע שלו. אז באותה מידה, אם הוא יגיד לי, אני רוצה יותר סקס, אני מדבר על עצמי, נגיד, כאילו הצד הפחות רוצה, סבבה, אבל אפשר לעשות את זה. והוא יגיד לי, אני חשוב לי שנהיה יותר, אז אני אגיד, אתה יודע מה? כאילו, בשבילך אני אעשה את זה, בוא נעשה, אין בעיה, כאילו, בוא נעשה את זה יותר, בוא ולא נהיה מיינדד על החדירה, כאילו בוא לא נקרא לזה סקס, בוא לא נהפוך את זה עכשיו לאיבנט, כזה, עכשיו אנחנו עושים סקס, אנחנו גומרים ככה, אלא נעשה את זה משהו יותר איזה, בוא נכנס למיטה כזה יותר מוקדם. או אמבטיה משותפת, או אינטימיות כזו. אני רוצה להגיד משהו על סקס באמבטיה, זה שקר. למה? זה שקר, אחותי. שמה? לאנשים אין כאלה ירחיים חזקות, זה כואב. זה לא לעניין. זה שקר, זה שקר שהתקשורת פשוט הפיצה, זה איזה שקר. לא, אבל אם זה אמבטיה, אם זה אמבטיה, שירלי. אני ממש רוצה לעשות איזה מחקר, שבר במיון, כמה אנשים שבורי גפיים הגיעו לשם. אני בוכה. זה שקר, די עם זה. זה מסוכן, את אומרת למעשה. זה את נורא מסוכן, חבר'ה. זה ה-BDSM האמיתי. זה נשמע לי מחליק. זה נשמע לי מוזר, זה כאילו לייצר אולי עוד רגעים אינטימיים שיכול להיות אינטימיות באמבטיה בטח, כן, אבל כל הפירוטכניקה, אני לא יודעת אם האקרובטיקה הקלה הזאת מתאימה לאנשים כמוני, נגיד, צבירים ובינוניים, מי שעובד לה אחלה, כל הכבוד לך. נגיד לאנטוני ולאברמוביץ זה עובד מעולה באמבטיה. אני לא קראתי את הספר, לא נעים לי להגיד. אוי ובוי. אבל אני... עשי בבקשה, מהאולפה. אני אעשה את זה. סתם, זה ממש שילוב של כזה 50 גוונים. כן, אבל נורא ישראלי, נורא מדומיין. כן. נגיד 50 גוונים, כאילו קצת יותר ריאלי בעיניי. למרות האקטים האזויים, למרות. נורא ריאלי, מנכ"ל בן 27, בעל חברה של מיליארדים, פוגשת זאתי, הטרולולו. אז שתקראי הלוויה הלוחמת, אתה תביני למה לפי דעתי זה יותר ריאלי. ההוא דוקו, את אומרת. כן, בול! ההוא דוקו לעומת הדבר הזה. אבל את נסחפת, כי זה הפנטזיה שלך. את מבינה? את מפנטזת להיות גם היא, גם הוא, גם שניהם ביחד. זה הקסם של הרומן הרומנטי. כן. הדבר הזה שזה עשה למיליוני נשים בעולם, זה לא יומן על זה. חברה, זה, אני לא יודעת להגיד לך כמה אני משתגעת על הז'אנר הזה. וואו. פשוט, בעיניי, היום זה הדבר הכי מעניין שקורה בספרות. זה ממש כאילו שינה את איך שאנחנו חושבים על סקס לדעתך, הספרות הזו, הדיבור על זה. אני חושבת שזה גרם למיליוני נשים, אם לא מאות מיליונים, כן, 50 גוונים, מאות מיליונים, למאות מיליוני נשים ברחבי העולם, להבין שהן יכולות לגמור. אחותי לדרוש את הגמירה שלהם. כן. את קולטת כמה הדבר הזה לא היה, זה לא היה. את ממליצה כל פעם שאנחנו באקט מיני לגמור, או שאפשר לפעמים לוותר על זה? אני חושבת שזה נון אישו הגמירה. אוקיי. אני חושבת שצריך להשאיר את הגמירה מחוץ לחדר, ואם היא קורית, אז אחלה, ואם היא לא קורית, זה גם ממש אחלה. אבל שירלי, צריך לפעול כדי שזה יקרה, אז כאילו... אבל ברגע שאנחנו מוציאות שני את הלחץ של הגמירה, כן. ואנחנו מתרכזות באינטימיות, ובלעשות לא נעים, ושהוא יעשה לנו נעים, שמי, ברוב המקרים הגמירה תקרה. כן, אם אתם עושות את הדברים הנעימים ש... ואם אנחנו יודעות שאנחנו יכולות. ואנחנו מתרכזות באמת בלענג ולקבל עונג,
ואת יודעת, ברגע שאת משאירה את הלחץ של הגמירה בחוץ, את גם משאירה עוד כל מיני דברים. אחד מהדברים שהם קשים, שאני שומעת, זה, הרי, מה זה מיניות? אחותי, מיניות זה לא רק אקט. כן. מיניות זה גם דימוי גוף. נכון. מיניות זה... אז יש לנו כאן שאלה, יחסי מין כשאני לא מרגישה בנוח עם הגוף, מישהי כאן שאלה, איך אני בכלל ניגשת לזה? שזה הדבר הכי קשה, ואני חושבת, את יודעת, כשאני התחלתי לעונן, זה לא רק עשה לי לגמור ולהבין שאני יכולה לגמור, זה גם עשה לי להכיר את הגוף שלי ולאהוב אותו. כן. ופתאום, את יודעת, כי את נוגעת בעצמך, ומתחברת אליו, ואומרת, אוקיי, זה עושה לי נעים, וזה לא, אז קודם כל, תקנו ויברטור, זה דבר ראשון. כאילו, אני בשוק, זה ממש, גיא, כאילו, זה כאילו ממש כותרת. כן. לקנות ויברטור. לקנות ויברטור. זה לפני הכל. וגם, אני כאילו מרגישה רע. אני חושבת שברגע שאנחנו נכנסות למיטה עם הפרטנר ואנחנו לא מרגישות בנוח עם עצמנו, אין לנו שום סיכוי, את יודעת, לייצר, אז זה נושא מאוד מורכב, כי זה לא סוויץ' כזה, ובואי, וגם לכל אחת מאיתנו, לא חשוב מי היא, יהיה ימים שבהם היא מרגישה, קודם כל יש לה איזה אישהו קבוע עם משהו, נכון? אני, כאילו, יש לי את הבטן שלי, שאני כאילו מרגישה בושה. כן. אשכרה, פאקינג בושה, כאילו, מה, את יודעת, ואני עובדת עם עצמי על הדבר הזה, ואני אומר, אבל יש גם ימים שאנחנו מרגישות נמוכות עם עצמנו, כאילו, שלא בא לנו עכשיו שתיגע בנו, כי יש לנו איזה משהו ש... ולא בא לנו להתפשט, ולא בא לנו זה. אז קודם כל אני רוצה להגיד שלא חייבות להתפשט. אם זה עד כדי כך אישו אצלך, בואי, כאילו, יש עוד דברים. בגלל זה אני אומרת, תהיו באינטימיות, תהיו בלענג ולקבל עונג. וזה לא אומר שחייבות לגמור, וזה לא אומר שחייבות להתפשט. ובכלל, כל מה שאנחנו חושבות על איך סקס אמור, פאקינג נפרק את זה, להוציא את זה מחוץ לחדר, כי זה הכל הסללה תקשורתית איומה של שנים על שנים על שנים שלימדו אותנו, זה אמור להיות ככה, וזה אמור להיות ככה, וזה סקס, וזה לא סקס, וזה... לא צריך, לא צריך. אין חוקים, את אומרת. אין חוקים, אין חוקים. כל אחת ומה ש... ואם לא נוח לך עם עצמך, אז קודם כל, ללכת לפסיכולוג זה חשוב. כן. הפסיכולוג שלי הציל לי את החיים. די. אני 8 שנים, הציל לי את החיים בכל כך הרבה דברים, זה לא רק זה. אני כל הזמן אומרת שטיפול פסיכולוגי זה המתנה הכי טובה שאפשר להעניק. זה חובה, במיוחד בעולם של היום, מכל מיני סיבות. בטח. ומיניות זו הסיבה האחרונה שזה, כאילו, אתה יודע, יש כל כך הרבה להגיע. כן, אבל החיבור העצמי הוא גם החיבור אינטימי. בול. והוא משפיע על זה. בול. אז קודם כל ללכת לפסיכולוג וגם לקבל ייעוץ כזה. וגם שנייה לנסות להיות בשולי עם עצמך וגם להבין, ואת יודעת, לא חשוב כמה אנחנו נגיד את זה, ואנחנו מעדדות את זה הרבה גם ברשתות, וגם מה דנית עושה עבודה כל כך חשובה, שאת יודעת, מה שהוא רואה, זה לא מה שאנחנו רואות. בכלל, מה שהסביבה רואה, זה לא מה שאנחנו רואות. אני מסתכלת עלייך... שאנחנו יותר ביקורתיות לעצמנו, את מתכוונת? אני מסתכלת עלייך, אני רואה שלמות. די, הגזמת. שנייה. אני בטוחה שאת קמה בבוקר, ואת לא רואה את מה שאני רואה. ברור. וככה גם עליי, כאילו, אני אומרת, את יודעת, לפעמים אני יכולה לשבת, נגיד, עם פרטנר, ולהגיד לו, בונה, כך וכך שלי, כאילו זה, והוא, את יודעת, מסתכל עליי כזה. על מה את מדברת? מה? שומעת רגע? מה קורה? זה, אז, קודם כל, עניינים של דימוי גוף צריך להבין מאיפה הם מגיעים. אני לא מתיימרת לעשות פה, את יודעת, לפרק פה את השאלה הזאת. כי זה יושב על כל מיני דברים. נכון. ולכן, בגלל זה אני ממליצה על פסיכולוג. לא כי אני חושבת שבן אדם שיש לו בעיות של דימוי גוף צריך ללכת לפסיכולוג. אני חושבת שכולם, כל אחד, כל אם ובת צריכות לרכוש ויברטור וללכת לפסיכולוג. ואז גם גברים, במיוחד גברים צריכים ללכת לפסיכולוג. אני חושבת שאנחנו נורא פרקטיות, אני מאוד אוהבת את זה. כי יש להם עוד פחות מקומות להברר את הדברים. לנו יש חברות, לגברים. גברים לא ישבו עם חברים שלהם. שומע רגע, אני מרגיש שדיבורי הגוף שלי הוא. נכון, אנחנו נורא פתוחות. מאוד, והם... אז אני חושבת שכל אדם צריך ללכת לפסיכולוג, אבל בלי קשר היום, כשמגיעים למיטה ספציפית, מכיוון שאנחנו מדברות פה על הדבר הזה, לדעת שמה שאנחנו רואות זה לא מה שהפרטנר שלנו רואה, הפרטנר שלנו רואה מכלול, אנחנו רואות את החצ'קון שליד אוזן ימין, את הנקודתי. אני חושבת גם שזה המון קשור לפרטנר עצמו. נכון. אני חושבת שאם יש לך פרטנר שהוא יודע להכיל ולהרגיש אותך, ולפרגן לך ולהחמיא לך, זה הרבה מאוד פעמים עוזר. נכון. אבל אני חושבת שלפעמים במערכות יחסים ארוכות שוכחים לעשות את זה. כן, לא, כי זה משמעית. מובן מאליו. נכון, אני מסכימה. ומה, זה מובן מאליו שאת נראית כמו שנראית אתמול. אני לא רואה פה שוני, וגם גברים הם כאלה, נכון? כן, אבל במערכות יחסים ארוכות, כאילו אני חושבת, את יודעת, בהתחלה נגיד, כשאני בברק התחלנו לצאת, אז באמת הכל נורא חשוב לי להיות מדוקטקת ולהיות זה, ושלא תהיה שערה פה ושם וזה, ותמיד להיות כזה... סבבה, ואני חושבת שעם הזמן הבנתי שזה פחות חשוב, גם לי, גם לא. אבל אז מה קורה? מה? אז את יולדת.
כן. לדוגמה. כן. ופתאום כל דימוי הגוף שלך משתנה ברגע. אוקיי, לא עברתי את המשבר הזה, אני לא יודעת להגיד. ושמי, יש נשים שלא עוברות את זה, ברור, ואז כל הכבוד להם, ואז כיף, ותחגגו, תבלו. כן. אבל יש נשים שכן. והדבר הזה מאוד משפיע. וגם גברים, הרבה פעמים פתאום הם משמינים, נגיד, או מקריחים. נכון. או פתאום משהו קורה, ואנחנו בכלל לא יראות לזה, כי מה, אתה הגבר שלי, אני אוהבת אותך. ובשבילם זה כאילו קרייסט של החיים. זה דרמטי. כן. והם מתחילים לעשות דברים מוזרים. כמו כל מיני רשימה. כמו מה. דברים מוזרים. מי לרכוש מכוניות מוזרות. התחיל להתלבש מו פימפ, כן, כל מיני דברים מוזרים. אוי, אני בוכה. ואנחנו לא יראות לזה. כן. אנחנו אומרות, מה, אנחנו יראות אותו דבר כמו זה, אז אתה קצת מקריח, אתה קצת... אבל על מי שמרגיש את זה, זה משפיע. ואז מה אנחנו עושות דברים טרגיים? נגיד, לדוגמה, את נמצאת עם מישהו, ופתאום יש לו איזה קצת קרס וזה, ואת מחלט תחזנון אישהו, כאילו, בסדר, אתה גבר סטרייט, מעל גיל 30, כאילו, דוד, יענו, זה מה שקורה. כן, יש. והם מבחינתם זה כאילו, אתה יודעת, זה נשאר להם בראש וזה. אז אתה אומר, למה? משפט גרוע מאוד. פאק, מה? ככה לשלוף על בן אדם, טוב, אז תוריד! כאילו, אם הייתי יכול להוריד, אובסלי, לא הייתי כאילו מתבאס על ה... אני נגיד אומרת, נגיד ברק לפעמים שהוא מתלונן על דברים כאלה, באמת כל כך מינורים כאילו, אני אומרת לו, אוקיי, אז תפסיק להתלונן ותטפל, זה גם לא טוב. אבל אחותי, בשבילך זה מינורי, כי זה באמת בשבילנו מינורי. לא, אבל זה לא טוב להגיד לבן אדם, אוקיי, תפסיק להתלונן ותטפל בזה? יש דרך. יש דרך. לא, אני לא אומרת את זה ככה כמו ביץ', כן? אבל יש נשים שכן, שכאילו שולפות. אל תפנה אליי. אבל אני חושבת שיש, שמי, נשים וגברים שאומרים, טוב, אז תורידי, טוב, אז כאילו... לא יודעת, אולי כי אני באה מנקודת ההנחה, שבאמת אם מפריע משהו, אז כאילו צריך לטפל בזה, לא? כאילו... אני חושבת שיש דרך. ואני חושבת שהרבה פעמים אנחנו אומרות דברים, אומרות ואומרים דברים שאנחנו מתכוונות להם במובן הכי סימפל בעולם. לגמרי. ומתפרשים כאילו כמו איזה עוד ביקורת. כן. כאילו גם, אוקיי, אז גם לך זה מפריע. אם את אומרת לי זה, אז גם לך... נכון, כי כשאתה נמצא בסטייט אוף מיינד הזה, אתה חושב כאילו שכולם רואים את זה, כולם מדברים על זה, כולם מתים שתיפטר מזה. בול. כן. את יודעת, בלי קשר למיניות ובלי קשר לזה, כאילו בכלל מערכות יחסים, עם כולם אחותי, בסדר, מהפייסבוק ועד ה-what fucking ever, לא חשוב. הרבה פעמים אנחנו אומרות דברים, ואנחנו אומרות אותם מהפוזיציה שלנו, כן. ואני חושבת שאנשים הם פחות ופחות אמפתיים. מה זה אמפתיה הרי? לא לראות את הבן אדם כאילו זה, או לחשוב מה יהיה, להיות בנעליו. פשוט להיות בנעליו רגע, ולחשוב, אוקיי, אני, את יודעת, אני יוצאת מפוזיציה של אישה, רווקה, בת 35, עוד שנייה, בת 36, מתעלה כל הדבר הזה. אז לי יש, את יודעת, את ההיסטוריה שלי, כן. את מה שהוביל אותי לנקודה הזאת, את החוסרים שלי, מגרעות שלי, היתרונות כן. שלי, אבל הפרטנר שלי מגיע ממקום שונה לגמרי. עם סל כלים אחר לחלוטין. בול. ולכן, מה שאני מציעה כשאנחנו מנהלות איתו שיח, אגב, אפרופו תקשורת ושיחות על מין, זה לא לדבר ממני אליו, אלא שנייה לנסות להיות הוא. כן. מבינה? להיכנס לנעליו. ולראות את התמונה. משתנה. בול. כן. אני חושבת שמה שקרה גם ברשתות החברתיות, עם כל הדור הזה, זה שבאמת לאנשים יותר קל, להעביר ביקורת, לא לחשוב על מה הבן אדם השני מרגיש. לראות, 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 לראות. בול. ואני חושבת שחד משמעית זה משפיע גם על היחסים בינו לבין, אפילו בינינו לבין עצמנו. אנשים הרי מדברים דרך מכונה היום. בגלל זה אני גם לא בכל הסושל הזה, דיברנו מקודם לפני שזה, זה שלא בכל האינסטגרמות של הצעירים. טיקטוק, אני לקחתי, אני אספר למאזינות ולמאזינים, שדנית העבירה ביקורת בונה. בונה ובוטה. על זה שאני לא נמצאת בכל המקומות האלה. אני לא, זה בקושי יש לי פייסבוק. אני פשוט רואה אותה, ואני חושבת שזה נורא, יהיה נחמד שיהיה נוכחות שלך ברשתות. אז יכול להיות שזה עוד יקרה, אבל מה שקורה ב... תראי, כשאנחנו נוסעות בכביש, אני אתן שנייה איזה אנלוגיה, אנחנו נוסעות בכביש, אנחנו נמצאות בתוך מכונה, ומי שלידינו נמצא בתוך עוד מכונה, ואז כשאנחנו מתקשרים בצפירות, או בקוסמק, וכל מיני כללות, אנחנו לא מתקשרים בן אדם, אנחנו מתקשרים במכונה שהוא נמצא בה, נכון? וכאילו יש את זה. ואני חושבת שזה ככה גם בסושל, כלומר, יש בן אדם, אבל אנחנו לא רואים בן אדם, אנחנו רואים מכונה. המכונה שאנחנו רואים זה האייפון שלנו, נכון. ואז הרבה יותר קל, את יודעת, טוב, אז זה כמו איזה רובוט כזה. כי הרבה רגשות נעלמים בדרך. אין רגשות, את מדברת עם בוט. בדיוק, אין לך אמפתיה, אין לך בן אדם שעומד מולך, אין לך את היכולת להיכנס לנעליו, כי מבחינתך הוא רק תמונה. ראיתי, עכשיו התעדכנתי, אני, הטיפוס כנראה הכי לא מעודכן בעולם, אני כאילו, באמת, את יודעת, יש לי איזה, חברים שלי, כאילו, כשהם רוצים לדעת אם משהו באמת מוכר וזה, הם שואלים אותי, כי אם אני יודעת מי הבן אדם, אז זה מוכר.
זה כאילו ברמה הזאת, אני כאילו, אני מכירה בזמרים שלמה ארצי, את מבינה? זה הידע. ולא, זה מפחיד. ועכשיו ראיתי, התעדכנתי במאקו סלבס. כן. לא ברור לי למה. יפה. אבל אני ראיתי אייטם על ליקי, שמדברת על זה. ליקי רוזנברג המאמנת. שמישהי שלחה להודעה. שהבן שלה הספקטרום האוטיסטי. מישהי שהיא לא מכירה. מישהי שהיא לא מכירה. היא ראתה סרטון של לא יודעת כמה שניות, והיא מזה החליטה להבחן אותו. נורא. מה את עושה? נורא. מה את עושה? עכשיו, אותה, זה בדיוק הדוגמה. אותה אישה ראתה משהו והוציאה החוצה, נכון? היא הייתה... כן. זה חשוב לי עכשיו להגיד. כן, כן. הנה משהו שחשוב לי להגיד. והיא יכולה לה... ואני מניחה שהכוונה שלה הייתה טובה. אני לא יודעת מה הכוונה שלה. אבל היא לרגע... היא הייתה בפלט. כן. ולהוציא. לגמרי. אבל שנייה רגע תראי את מי שמולך. כן? איך את היית מרגישה אם היית מקבלת הודעה כזו? Out of the blue. אימאלה. מה קורה? אימאלה. מה זה? שתדעי שזה רק הולך ומדרדר. באמת, אני כאילו עכשיו נכנסתי ארדקור לטיק טוק, התמכרתי אפשר להגיד, ומה שקורה שם, הקרבות שם, והתגובות שם. אבל זה לא רק סרטונים, מה? איזה מפחיד זה להביא ילדים לעולם הזה, שתדעי, נשבעת לך. נשבעת לך, פחד אלוהים. כאילו, אין סנטימנטים. אין סנטימנטים. זה לא, אין אמפתיה, אין רגע, אין כלום, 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 פחד. הם לא מבינים שהם נוראים בן אדם. הם לא מבינים. הם לא מבינים. נו, בואי, אני חווה את זה, אני הבן אדם, ואנשים חושבים שאני דמות. כן? ברור. שולחים לך כאילו הודעות... בוודאי, איזו שאלה. אנשים מעבירים ביקורת, ושולחים הודעות, ומרשים לעצמם לדבר לא יפה, ומזל שאני באמת כאילו, אתה יודעת, לשים לעצמי את הגבולות ולא לקחת ללב, אבל זה נורא קשה. נורא קשה. ברור, כי זה מחלחל. זה כמו בכביש שמישהו זורק לך איזה כללה. כן. אז מבינה שהוא דוש מפגר ומשהו עבד עליו, עבר עליו בבוקר. את נשארת עם זה קצת. אבל את נשארת עם זה מחלחל. זה נשאר. האנרגיה. בול. כן. בול, וזה אנרגיה אלימה, כאילו, אני חושבת שזאת הסיבה שאני לא נמצאת בכל הסושלים האלה, כי זה מכניס אלייך, זה מזמין אלייך דברים ש... שמיים, אני כתבתי... זה יש בזה המון יתרונות, אבל גם יש בזה באמת חסרונות. כתבתי כתבה, ניסיתי 40 ויברטורים בשלושה שבועות. וואו, כן. באמת זה קרה? כן, קניתי טיפוס מאוד הישגי. ואני... כמה ויברטורים זה ליום? מתחיל משימה, אומרים לו גמור, זה הרבה, כי גם ניסיתי כל אחד שלוש פעמים. שוק. עזבי. הלכתי על רטט, אני עד עכשיו לא מרגישה את הדגדגן שלי. חוויה לא מומלצת. ואחרי שהיא יצאה, כמות, את יודעת, כי גם יש את התיבה באינסטגרם ובפייסבוק ובמייל ובוואטסאפ ובזה ובזיבי ובכל... וכמות ההודעות שאני קיבלתי, ומתקשרים אליי, מלא כל מיני רדיו שרוצים, ומלהקים של ריאליטי, אני לא רוצה להיות בריאליטי, חברים, אני לא מעוניינת, והיה טירוף של איזה חודשיים שהטלפון שלי לא... וזה הכניס אותי לכזה סחרחורת, באלוהים, שאני הייתי במצב, ואני חושבת שזה היה הרגע שגם יצאתי מהפייסבוק. כי אמרתי, די, חלס, שומעים רגע? דעתכם לא מעניינת בעיניי. בול. תפסיקו, אני לא, ואת יודעת, וגם הצעות אגרסיביות שלא אומרת, את רוצה לבוא לאורגיה בכך וכך, כאילו, אחי, אני לא מכירה אותך, דוד, כאילו, בשוק. אני לא רוצה לעשות את זה, דיק פיקים בלי סוף. אני בשוק, איזה עצוב זה שאנשים לוקחים את זה למקום הזה, בלי גבולות, הקיצוני, אין הקיצוני גבולות. הזה. כן, כי הם מרגישים ש... שמי, מבאס זה. הם רואים בחורה שהיא כאילו זורמת וזה, לא חושב שזה היה הכתבה הכי צרכנית בעולם, אבל לא משנה, אבל כאילו הם אומרים, ואז הם מבינים מזה שאני כאילו מזמינה אותם. אבל חברים, אני לא מכירה אתכם. זה כמו... וזה גם לא לשם ככה כתבה. כן. כאילו. אני לא מכירה אתכם. זה בעיה שלכם שאתם רואים את זה ככה. כן. וגם אנשים שולחים לי, לא רק זה, הם שולחים לי ניתוחים פסיכולוגיים עליי, מה גורם לי לכתוב על זה, ואת יודעת, כל מיני מניפסטים. יפה, שקרה לך משהו בילדות, ושאת בטראומה. אז... יפה, מנתחים אותך. כן, ולכן אני לא, אני חושבת שזה לא בריא כל הסיפור הזה של... אני חושבת שאם עד כה הסתדרת בלי, אז את יכולה לגמרי. לא, אני אעשה, אני אכנס לזה, כי זה, אבל... אבל אני פשוט חושבת שאת דמות שהרבה אפשר ללמוד ממנה. זאת אומרת, שאת תתני ערך, כאילו. באמת אני חושבת, באמת. במיוחד אחרי השיחה שלנו עכשיו. ואני רוצה שתתני לנו שלוש... עצות. שלוש עצות. זהב. חוץ בוויברטור. אני אגיד לך משהו, אני תמיד נורא מאכזבת אנשים שמבקשים ממני עצות, כי אני אומרת להם, תקשיבו, המפתח הוא בתקשורת קודם כל כלפי עצמנו. אבל זו עצה מדהימה. ואז כלפי אחרים. כן. ואני אגיד לך יותר מזה. כן. אני חושבת שהרבה יותר מדי אנשים, אפרופו שיחתנו, מסתכלים החוצה. החוצה. כאילו, הם אומרים, אוקיי, עכשיו לא טוב לי, אני אתן לך את הדוגמה הכי בוטה לדבר הזה. זה הסיפור של המערכות היחסים הפתוחות. כן.
עכשיו, אני לא מדברת על אנשים שהתחילו מפוליאמוריה ואמרו, אנחנו פוליאמוריה וככה הכירו את בן הזוג. אני לא מדברת. אני מדברת על זה שהיום יש טרנד בתל אביב, אני חושבת שזה פחות או יותר בעיקר בתל אביב, הטרנד הזה. וזה נהיה נורא אופנתי, להגיד, אני רוצה לפתוח את הקשר. ואז מה קורה? יש משבר... זה נורא טרנדי, אני שומעת על המון. יש משבר במערכת יחסים, אני אגיד לך בדיוק איך זה קורה, כי... בואי אני שנייה רגע אתן לך את העמלק, את הספוילר של הסוף, ואז אני אלך איתך כל הדרך. הספוילר הוא שבחמש שנים שאני כתבת סקס, כל מי שאמרה לי שהיא רוצה לפתוח את הקשר, תוך שנתיים התגרשה. יו. תוך שנתיים התגרשה. זה, עכשיו, אני לא עשיתי פה מחקר אמפירי, אבל אני חושבת שהכרתי מספיק כדי להגיד, עכשיו, למה זה קורה? הן באות ואומרות, אוקיי, יש לי קונפליקט בקשר. הדבר הזה לא קורה מקשרים מדהימים, כן? תהי בטוחה בזה. המחשבה לפתוח את הקשר זה לא כי הכל מרנין בקשר, ואני רוצה לזנק פה... זה כי הם חווים קושי, משבר. משהו קרה, אני לא יודעת מה קרה, אבל משהו קרה. יש קונפליקט בקשר. ואז במקום לפתור את הקונפליקט בקשר, כן? ולהבין שנייה למה יש לנו קונפליקט בקשר, הם הולכות ומסות אאוטסורס, נכון? כי היום אנחנו רגילים להזמין הכל בוולט, מגרביים ועד... ועד מה אפשר לעשות כדי להחזיר את הקשר? ואז הם מסתכלות בכל מיני כתבות דביליות, שיש עכשיו, את יודעת, טרנד מטורף של לעשות מהפוליאמוריה איזה מין משהו זה, ויש מלא יחצנים של הדבר הזה. למה יש מלא יחצנים של הדבר הזה? אחותי, כי הם קבלים איזה כסף. הם עושים הרצאות על איך זה להיות פוליאמורים. הם מרוויחים איזה כסף, אז מה הם יגידו? פוליאמוריה זה לא טוב? כן, אבל את יודעת, כל הזמן אני שומעת את המשפט הזה, אדם לא נועד לחיות במונוגמיה. אז אני רוצה להגיד לך משהו. קודם כל, אני לא יודעת מה נועד או לא, אנחנו הוסללנו לחיות במונוגמיה. אנחנו חיים בחברה שמקדשת תרבות מונוגמית. אז כנראה שאנחנו כן נועדנו להיות במונוגמיה. אני לא מדברת פה על ה-DNA החברתי והפילוסופי והזה. אנחנו, זה השיטה כרגע, זה כרגע מה שקורה. זה כרגע מה שקורה. מונוגמיה. וזה משמעותי, למה? כי נגיד לדוגמה, את מסתכלת על הומואים לדוגמה, אצלם הדיפולט זה לא מונוגמיה, אצלם הדיפולט זה לפתוח מערכות יחסים. אוקיי. נכון? וזה מה שנהוג בתרבות. וזה מה שעובד להם. וזה מה שעובד להם. וזה אחלה. ואיזה יופי. אבל אנחנו, משפחות שמורכבות מסטרייטים, כאילו, אנחנו, זה מה שנהוג בחברה אצלנו. בסדר? זה כרגע מה שנהוג. ואז מה קורה? יש קונפליקט בקשר. אז הם רואים את כל אלה שאת יודעת, יחצני הפוליאמוריה. שמאושרים. שהכל כאילו חגיגה אצלם, כן? הם לא רואים מי מתגרש אחרי שנתיים, רואים רק את ההצלחה של הזה. בדוק. ואז הם באים לגבר, שם בדרך כלל זה אישה שרוצה לפתוח מערכות יחסים. באמת? כן. ואז היא באה לגבר ואומרת לו, שמע רגע, בוא נפתח את הקשר. עכשיו, מה הוא שומע? היא אומרת לו, בוא נפתח את הקשר. הוא שומע, אני לא מספיק טוב בשבילך. נכון. עכשיו, יכול להיות שהתגובה הראשונית שלו תהיה לזרום. למה התגובה הראשונית שלו תהיה לזרום? כי הוא לא רוצה לבאס, או כי הוא עדיין בשוק, או בדיסאוריינטציה, או בזה, ואז מתגלים הקשיים. אוקיי? עכשיו, במקרה הטוב, כן? הם עושים אבורט מכל הסיפור הזה, והולכים למטפל זוגי. זה במקרה הטוב. במקרה הרע, את ממש רואה איך הם הולכים ומתפרקים, ומתפרקים ומתפרקים, או שהוא פתאום מתאהב במישהי, והיא מתאהב... הדבר הזה הוא לא קורה. עכשיו, אני יכולה להאריך פה בשיחה הזאת, כן? אבל זה לא. מה שאני רוצה להגיד זה שברגע שיש לנו קונפליקט, עדיף לפתור את הקונפליקט. כשקונפליקט יכול להיות בינינו בין הזוג ובינינו בין עצמנו. זאת אומרת, לא להסתכל החוצה ולפנות עכשיו ל... להסתכל פנימה. התנועה היא פנימה. לא החוצה. מה קורה אצל אנשים אחרים ובאינסטגרם שרואים זוגות מאוהבים, נכון? כן. ואז אחרי שנה מתגרשים, רואים, מה, הם היו כאלה מאוהבים בזה. נכון, נכון. מה שקרה... כמה זה משבש אותנו. זה משבש תודעה. מטורף. מטורף, מטורף. ואנחנו חיים כזאת תרבות צריכה שאנחנו מכניסים אותה לקשר. זה אשכרה קפיטליזם שמערכת יחסים פה לימור, כי זה אומר, אוקיי, מה שיש לנו עכשיו לא עובד, במקום לתקן, אז בוא נביא אאוטסורס, את יודעת, כמו שנביאה עוזרת בית, כמו שנביאה זה, אז בוא נביא גם עוד פרטנר. לא, זה לא עובד ככה. זה לא פותר קשיים. זה כאילו, מה שאנשים לא מבינים, שקונפליקטים לא נעלמים, הם נערמים. וואו, זה אחלה של משפט. את לא פותרת קונפליקט אחד, הוא גדל. כן, וגם אי אפשר לשים עליו פלסטרים בחוץ. אי אפשר לשים עליו פלסטרים, כי הדבר הזה מיוצר עוד בעיות. ואני חושבת שזה חבל מאוד. לכן, אני חושבת שאם את מבקשת באמת עצה, זה שאם יש קונפליקט בקשר, לא לנסות לפתור אותו בכל מיני דרכים של אאוטסורסינג, אלא שנייה להתבונן, להבין למה יש קונפליקט, איך אנחנו פותרות את הקונפליקט. כאילו, שנינו, שני אנשים שנמצאים בתוך הדבר הזה, או אני עם עצמי, בלי עכשיו להוסיף לזה שמן למדורה. הפרטנר היחיד שאני ממליצה להוסיף בדבר הזה, זה מטפל זוגי. מטפל, כן? מטפל, או פסיכולוג. או פסיכולוג. הנה, פרטנר נהדר. אחלה של פרטנר, יזרום איתכם גם. שלישייה. אוי, זה גאוני. זה גאוני. את קראתי פוסט לפני כמה ימים, וואי, זה היה פוסט מדהים, על זוג שעבר משבר, והלך לטיפול זוגי, וזה, שפעם ראשונה, והיא מספרת על הצלחת הטיפול, וזה שהם באו אליו עם כוונות טובות, והיא אמרה שאחת מהחברות שלה אמרה לה, כאילו,
פעם ראשונה שאני שומעת על הזוג שהלך לטיפול זוגי ולא התגרש. שזה קטע. זה לא נכון. הרבה זוגות הולכים לטיפול זוגי. לא, זה ממש לא נכון. אני אישית מכירה לפחות חמישה זוגות שהיו בטיפול וזה הצליח. אבל כאילו גם אנשים גם מפחדים מהדבר הזה. לא צריך. כי זה לפחד שיש בעיה. מי זה שיש בעיה? זה להודות. זה להודות בזה שיש בעיה. כן. אבל שמי, בכל מערכת יחסים ארוכה, וכל מי שהיה במערכת יחסים של יותר משנתיים יודע, כן. יש אפס ויש דאונס, נכון, תמיד יש בעיות, ותמיד נכון, יש תקופות יותר טובות, נכון, תקופות פחות טובות. נכון. ולפעמים הבעיות הן כאלה שאפשר לפתור אותן בשיחה, ובני הזוג מצליחים, ולפעמים החיים שלנו הם כזה אוטוסטרדה, בואי, כאילו, אי אפשר לנתק, את יודעת, זה מיניות, וזה קריירה, וזה הבעיות עם המשפחה שלי, וזה... גם אי אפשר להיות מוצלח בהכל, הכל, הכל, ולהצליח בהכל בעת ובעונה אחת. חד משמעית, וגם אי אפשר לנתק את הדברים. כלומר, קשה לי בקריירה, קשה לי בעבודה, אני חיה לי קשה. אז אני גם לא אחזור הביתה והאות על המיטה על בן הזוג שלי ורוצה זה, ואת מבינה, הכל קשור בהכל. ממש. ויש תקופות שבהן אנחנו כל כך במצב כאוטי, שברור שיש פה בעיה שהיא קצת יותר חמורה מבעיה שאני אדבר עליה וזה. ואז מה הבעיה? להוסיף מטפל זוגי. שנייה להברר את זה, את יודעת, כי... זה גם שעה שאתה כאילו כזה, שנייה עם עצמך, כן. בדיוק. ואני חושבת, את יודעת, מול הפסיכולוג שלי, הדבר הכי חשוב לי מבחינתי בדבר הזה, זה שיש לי מישהו שאני יודעת שיושב מולי שעה ומקשיב לי. כן. אין לי את זה בחיים, ויש לי חברות סופר טובות, ויש לי אנשים שמקיפים אותי ועושים אותי, הכל. אבל שעה שיושב ומקשיב לי. מוקדשת לך בלבד. בול. זה מדהים. זה מעברר, זה משחרר, זה מאפשר לי לחשוב, כי אני לא קורא... אגב, אפרופו שיחתנו על הלחץ, על הפרטנר שמסתכל עליי, עד שתגמרי, ספוייל, כשאת מדברת עם חברה, אז היא לא מסתכלת עלייך עד שזה, ברור שאם יש לך בעיה איזה, אבל את יודעת, אתם מדברות. כן. זה שיח שהוא סימטרי. נכון. עם פסיכולוג זה לא סימטרי. נכון. רק את מדברת. תארי לך פסיכולוג גם אומר לנו את הבעיות שלו. הוא לא אומר לנו את הבעיות שלנו, אחותי, מה הקטע של פסיכולוגים? שבפגישה הראשונה הוא קולט בדיוק מה הבעיה שלך. הוא יודע. ואז 8 שנים הוא מציץ אותה. אבל הוא אף פעם לא אומר לך אותה. סותה את הפה מענה, ומה את חושבת על זה? ומה את חושבת שהבעיה שלך? כן. ואת אומרת לו, יחרה. הוא כובד בוחן. אני משלם לך כסף. תגיד לי אתה מה הבעיה שלי. מדוע אתה חוסך? וואי, וואי. אבל לא, הם גורמים לך לשבת ולחשוב על מה שעשית. כן, ושתגיד לזה בעצמך. תגיד לזה בעצמך. יקח מה שיקח. שירלי, היה לי מה זה כיף ומלמד. גם לי. ואני רוצה לינק. לינק למה? למה את רוצה לינק? אה, לסטיספייר הזה, אני באמת, אני חושבת שאת יכולה לעשות פה שטאפ. לינק לטעות, לטעות. תקשיב, אבל באמת, אני לא חושבת שהיה לי כאן פרק כזה פתוח וכיפי ושיחק. באמת, גם אותי את פתחת לחלוטין, אני מקווה מאוד מאוד, שגם את המאזינות שלנו, וזה היה מאוד מאוד מעניין, באמת. כאילו, אחלה של שיחה, זה ממש, כאילו, לצאת מכאן עם פרקטיקה גם. ברצינות, ברצינות. אני אישית לוקחת מאוד ברצינות את דינר הנשאו. את הדברים. והיה לי כיף. וחברות, עד כאן שיחת בנות, תיישמו את הטיפים ואת העצות של שירלי. מוזמנות להזין לנו בספוטיפיי, אפל פודקאסט, או לצפות בנו ביוטיוב, וגם בספוטיפיי, בערוץ של עוד יותר פלוס, מוזמנות לכתוב לנו בתגובות בכל הפלטפורמות, גם באינסטגרם שלי. בפרק הבא תהיה איתי כאן חברה אחרת, אורחת אחרת, בנושא אחר, וביוש. עוד יותר, הפודקאסטים של ישראל. הוקלט באולפני אודיו, המשווקת את ספוטיפיי בישראל.